הרבה אנשים שואלים אותי איך עשיתי את המיליון הראשון בגיל 16, איך לעשות את המיליון הראשון, וידוע שהמיליון הראשון זה הכי קשה, פשוט תתחילו עם המיליון השני. הפודקאסט של משה פבריקנט. שים את הטלפון על שקט. תמיד על שקט. למה תמיד על שקט? תמיד על שקט, אחי. למה? למה לתת למישהו אחר לשלוט לי בזמן, אחי? הדבר שאני הכי שונא אבל, זה התראות. אני לא מסוגל להיות עם התראות. למה? צ'ינג, צ'ינג, זה הורג אותי, אחי. אני אגיד לך מה, נגיד סתם אצלי, הוצאתי איזשהו סרטון תובנות, סתם דוגמה, בערוץ שלי, מה שדיברתי על זה. אני חושב שעצם העובדה שיש לך טריגר מסוים, שפוגע לך בהרגל, אתה נצפה ככה, שאומרו אותה. כן. לא טוב לך. פתאום זה עוצר אותך, מנגיד סתם, לא יודע מה, אתה קורא ספר, אז תקרוא ספר. אתה עובד על משהו, פתאום אתה רואה את הזאת, ששלחה לך הודעה. אחי, אף אחת, אף אחד ואף אחת לא נמצאים ב... אם מישהו מתקשר אליי, סלש הולך לי הודעה, אני לא מקבל לא התראה ולא שיחת טלפון. אני פשוט אחר כך מסתכל ורואה מי שלח לי הודעה קודם ומי התקשר אליי קודם. ופעם ראשונה שמתקשרים אליי זה מנתק. כן? כן. כי אתה שם על לא להפריע לך. כן, חוץ משני אנשים. שהגדרת את זה. שאתה יכול לשים אותם במין רשימה לבנה כזאת. אוקיי, מגניב. כן. וככה אתה פועל. וככה, כאילו, שני אנשים האלה זה אנשים היחידים שיכולים להתקשר אליי. מעניין. אמרת שבכללי יצאתם ממערכת יחסים כלשהי. הנה, אנחנו מתחילים ישר עם השיק, אבל... היא גם רצה להיות ברשימה, היא לא נכנסה לשם. לא נכנסה. לא, אבל אז אני שואל, כי אמרת שחצי שנה משהו לפני... אני יכול לפתוח את זה פה? כן, אני חושב. מה שאתה רוצה. אין בעיה, כן. תרגיש בנוח. 100%. אני אומר, חצי שנה כזה היית איתה יותר ופחות בעבודה, אז זה גם איזשהו הסחת דעת כלשהי. ואתה נמצא במיינדסטייט אחר עכשיו. לגמרי. אני חושב שאומרים שמאחורי כל גבר מצליח יש בחורה. וצריך לדייק את זה. כי בחורה יכולה לבנות, ובחורה שאיתך מתחילת הדרך, היא תעזור לך להצליח, ואתה תגיע למקומות הרבה יותר גבוהים. אבל לעומת זאת, בחורות זה יכול להיות אחד הדברים הכי הרסניים שיש. נכון. אז זה בעיה. אני חושב... שהבחורה שנמצאת לידך, זה הבחירה הגדולה והחשובה ביותר בחיים שאתה עושה. כי היא הסביבה שלך. ולכן צריך לבחור את הבחירה החשובה ביותר בחיים שלך בצורה נכונה. זה הרבה מאוד בעייתי, כי האהבה בסוף מעברת. אנחנו יכולים לראות אותה כזאת יפה וסקסית והכל, אבל אנחנו לא באמת מסתכלים על החרא שלה. אני יכול להגיד את זה הכי חופשי, כאילו שהחרא הזה, אתה לא רואה אותו, אבל אחרים רואים אותו. אבל כשאתה שומע את זה מאחרים, אתה אומר... אין מצב. לגמרי, אחי. אתה מדייק כאן, פשוט מדייק, אחי. למה איך אתה חווית את זה? מילה במילה מה שאמרת, אחי. מה בדיוק? כאילו, כי אני אגיד לך, נגיד סתם אצלי, סבא. הרבה מאוד אנשים אמרו לי כזה שהמשפחה שלה מאוד כזאת הייתה קשה איתי והכל. אבל אני כזה אמרתי, טוב, אני אוהב אותה, למה שאני אעשה דבר כזה, אתה מבין? כן. אבל המשפחה שלה מאוד שפתה אותי. ורק לקראת כזה שנה וחצי, כאילו בחקרית גם זה מוכח שיורד יותר האהבה ככה, הרגש והכל, אז פתאום הבנתי פאק. כאילו, אתה מבין? כן. כל המשפחה שאתה... מתי סיימת את הזוגיות? לפני שנה וחצי. לפני שנה וחצי. כן. גם אני סיימתי אחת לפני שנה וחצי. זה קשוח ביותר, אחי. אתה מנסה להבין מה אתה עושה אחרי זה. כן, זה קשוח ולא קשוח, אחי. אז זהו, אני שואל איך זה תפס אותך, כי אתה יודע, החוויות האישיות שלי זה החוויות האישיות שלי. ללא ספק. אני חושב שזה גם נכון לכל מי שעובר פרידה. יש שתי אופציות, אוקיי? אתה עצוב, אוקיי? בוא נניח נקודה מסקנה, אהבת מישהי, היא הלכה, אתה אולי רואה אותה עם גבר אחר, קשה לך, אתה עצוב ללא ספק, אבל יש לך שתי אופציות. או שאתה ווינר עצוב, או שאתה לוזר עצוב. אז אם אתה לוקח אחריות על המעשים והפעולות שלך, ואתה מבין שמה שהיה היה, וכרגע יש לך את שתי האופציות, או שאתה, כמו שאמרתי, לוזר עצוב, או שאתה ווינר עצוב, אז זה בוחר להיות ווינר עצוב. ומתוך זה שאתה לוקח את הפעולות, כשאתה ווינר עצוב, אתה נהיה ווינר שמח. לגמרי, לגמרי, אחי. כי המעשים שלך הופכים למציאות שלך בסופו של דבר, אחי. אז נניח, סתם דוגמה, אולי כואב לך, אבל אם אתה עובד ואתה מטייל את זה, נגיד, אצלי זה היה ככה. החודשיים האלה, שאחרי שנפרדתי ממנה, היו חודשיים הכי גדולות של הפודקאסט שלי, אולי עבר, אחי. היה לי איזה 800,000 צפיות, אחי, רק ביוטיוב. זה המלא, אחי. אתה יודע, לערוץ במימדים שלי. אבל טיילתי את זה, לקחתי את האנרגיה הזאת שהייתה לי למשהו אובססיבי. הייתי אובססיבי כלפי משהו. זה קשוח, אבל אפשר לעשות את זה ולהיות ווינר שמח. ללא ספק, זה גם נושא ידוע אגב, שרוב האנשים המצליחים שאני מכיר, ההצלחה שלהם מגיעה אחרי שהם נפרדו מהבת זוג שלהם. ויותר מזה, אני
אנשים מכירים אותי שעשיתי את המיליון הראשון בגיל 16. נכון. התחלתי לעשות דרופשיפינג באיביי, זה התחום שבו התעסקתי, בגיל 14. וואלה. כן. למה עשיתי אותו בגיל 14? זה היה כשנפרדתי מחברה שלי. לא. בזמנו. הייתה לי איזה מישהי שברה, חברה שלי, בוא, גיל 14, כן? היה לי איזה מישהי שברה לי שם, שם את הלב, איזו תקופה כמה חודשים, ואני אמרתי, אני רוצה להתחיל לעשות חנויות באיבי, והיא אמרה לי, מה אתה בן 14, מה זה השטויות האלה? וחלק מההצלחה שלי, אני הייתי מגדיר אותו באנרגיה של כאילו, fuck you כזה, אתה מבין מה אני אומר? וזה מה שהיה נכון בגיל 14, ואז אתה יודע, ואז הייתי כזה עם כל האנרגיות, אתה יודע, נפרדת ואתה הולך לטרוף את העולם. זה מה שהיה בגיל 14. אחר כך נפרדתי מעוד בחורה שהייתה בגיל 18. באותו יום עברתי לדובאי, כשנפרדנו. מה אתה אומר? כן. וואלה. ועכשיו לפני שבועיים עוד אחת, אני נראה לך שזה יוביל, אחי. אתה אמרת שחצי שנה עכשיו היית מרוכז בזה, וכאילו אני אומר לעצמי, בטח אחי, עכשיו יש לך את ה... דיברנו על זה טיפה מאחורי הקלעים, שכאילו יש לך אובססיביות פתאום, אולי משהו שצץ לך, אתה אומר עצמך, פאק, אני מאחור, צריך להשלים את הפערים, אחי. לגמרי, לגמרי, לגמרי. להסתכל על עצמך בביקורת שלילית, זה סוד שהרבה אנשים לא אומרים לעשות את זה, וממליצים לך, תסתכל תמיד על עצמך בביקורת חיובית, ותמיד תסתכל על עצמך בצורה טובה, ואתה... וזה נכון. אני לא אומר לעצמך להסתכל על עצמך כגרוע, אבל אני חי בדרך של לחלק את זה ב-50-50. 50% מהזמן להסביר לעצמך כמה טוב אתה, וכמה טוב שהגעת לאן שהגעת, ובלה בלה בלה, כל מה שאנשים אומרים לך לעשות, כן? ו-50% שני, זה להתייחס לעצמך בביקורתיות ממש גדולה. מוחלטת. כל מה שעשית... צורך הדוגמה, מיליון ראשון בגיל 16. נכון. אופציה אחת, אוקיי, פאקינג, עשיתי מיליון ראשון בגיל 16, אנשים רוצים לעשות את המיליון הראשון שלהם עד גיל 30, מטורף, איזה גבר אני. ההסתכלות השנייה, מיליון ראשון בגיל 16, מה זה מיליון, אחי? מה זה מיליון? אתה לא יכול לקנות דירה בלי משכנתה. מה זה מיליון, אחי? בא לי עוד. כן, ועד כשמסתכל על עצמך מצד אחד ביקורתיות, אבל לא ב-100%, אבל מצד אחד, להסתכל על עצמך, להסתכל על עצמך ב... אתה יודע, בלפרגן לעצמך, נקרא לזה, כן. זה לדעתי השילוב המוצלח. אתה צריך לבקר על עצמך, ואתה צריך גם לפרגן על עצמך. אני חושב שזה גם ביולוגית ככה. יש איזשהו דוקטור בשם אנדרו יוברמן, יכול להיות שאתה מכיר אותו, יש לו פודקאסט מאוד מוצלח בחול. הוא אומר שבזמן שאתה מתקדם והכל הולך טוב, אתה צריך להגיד עד כמה טוב אתה, ולהגיד שאתה בדרך הנכונה. כשאתה לא במצב הזה, וכשאין לך מוטיבציה, אתה צריך להזכיר לעצמך מה לא יקרה נגיד סתם לא תעבוד. מה לא יקרה כשנגיד סתם תלך המסיבה הזאת? כי בסוף, אם אתה באמת רוצה משהו, זה המקום, אחי. להגיד לעצמך, פאק, למה אני עושה את זה? מה יקרה לי עכשיו? אבא, אנחנו היינו אבל בפוש טוב, אחי, דיברת על זה שהעולם כביכול הוא שלך, אמרת את זה במושג יותר של הגמרא, אבל מצד שני כזה להזכיר לך, שוואלה, שזה לא היה לך ראש יותר מדי. משהו בסגנון הזה, נכון? כן, לשלב בין מה שדיברנו, שאני אמרתי, אני חוויתי את זה ברמה האישית, שאמרתי את זה לעצמי, כן, מבלי קשר לכלום. אתה אומר שדוקטור אומר את זה, עכשיו אני רואה שגם הגמרא אומרת את זה, ראיתי את זה רק שבוע שעבר, כן. שזה מדהים. כן, בסופו של דבר אני זוכר את זה גם בפילוסופיה הסטואית, זה היה ככה. הפילוסופיה הסטואית זה לפני 2000 שנה, היו רומאים בעצם, שפיתחו את הפילוסופיה הזאת, זה בא מיוון בכלל. קראו לפילוסוף הזה זינו, והוא הביא את זה אחרי זה לפילוסופים הגדולים של אותה תקופה, המלכים הגדולים. היה איזשהו מלך בשם מרקוס אורליוס. הוא כתב בספר המדיטציות, והוא אמר משהו בסגנון הזה של מומנטו מורי, כאילו צריך להזכיר לעצמך שאתה בן תמותה, כל הזמן הזה. כאילו, אתה יכול לשאוף לכל, אחי, כל העולם המדהים הזה, אבל בסוף, אתה צריך גם להבין שאתה בן אדם, אחי, שיש כוח, ואין לך את כל הכוח. אתה מבין מה אני אומר? זה בדיוק המשמעות. אני חושב שזה, שאנחנו מגיעים בדיוק לאותה מסקנה. אז... ניקח את זה לשם, אתה בסופו של דבר קיבלת בגיל צעיר כבר הרבה מאוד כוח, ואני רוצה שטיפה ניקח את זה לפני כן. גיל 12, אני זוכר אמרת שהיית יוצא עם כלבים בשביל להרוויח כסף, גיל 14, פתחת קיוסק אצלך, אמרת ש... גיל עוד, כן, 14 בערך פתחתי את הקיוסק בבית ספר, כן. גיל 14 גם, אתה אומר לי, אחרי הפרידה פתחת את השיט של הדרופשיפינג. כן. זה, אתה יודע, לא דברים שכל בן אדם הכי עושה, ממה זה הגיע לך? כי אני חושב שפחות חשפת את הצד הזה ברשת. תגיד לי אם זה סער. אין בעיה, לגמרי. מאיפה זה הגיע? כי אני אומר לעצמי, חינוך מגיע מהבית, ודי בטוח שאולי לא נחשפת מזה רק מהאינטרנט.
איך ההורים שלך, האנשים סביבך, שיחקו חלק בזה. אתה מבין מה אני אומר? כן, שאלה מצוינת, ואני חושב שזו השאלה שאני מקבל הכי הרבה. מה דחף אותי להצליח בגיל כל כך צעיר, או לא אפילו להצליח, מה דחף אותי להתחיל בגיל כל כך צעיר? ואני מנסה לשים יד על משהו ספציפית, כאילו זה מה שגרם לי, אבל אני לא חושב שיש משהו ספציפי. אני תמיד חיפשתי איך לעשות כסף. אני תמיד ידעתי שאני הולך להיות מיליונר, אחי. לגמרי. בוודאות, מגיל אפס, אחי. אני תמיד ידעתי שאני הולך למצוא דרך אחרת להרוויח כסף, ותמיד בשיעורים בבית ספר, כשלימדו שיט, אמרתי מה זה אחר הזה. כאילו לא בהכרח אמרתי את זה למורה, ואמרתי את זה למורה. אבל זה משהו, תמיד, תמיד הייתי כזה, אחי. תמיד הייתי כזה, אני לא יודע באמת, אם היה לי תשובה לזה, אחי, הייתי אומר לך, היה משהו ספציפי שקרה, ששינה לי את החיים, אבל לא היה משהו ספציפי. תמיד ידעתי שאני הולך להיות מיליונר. תמיד ידעת שאתה הולך להיות מיליונר. אז מעניין אותי, אבל לשאול, אוקיי, יזמת, היית יזם בגיל צעיר. הלכת לדרופשיפינג בגיל 14. מאיפה נחשפת לזה? כי, אתה יודע, אני זוכר, היה דיבור על זה לפני איזה כמה, אני בן 20. אתה בן 20 וכמה? 20. 20. אז דיבור על זה לפני 6 שנים, אחי. כן, התחיל דיבור, אני זוכר. מאיפה רכשת את הדיבור הזה? כאילו, מאיפה ראית את זה? בגיל 14 לקחתי קורס לדרופשיפינג בייבי. 6,400 שקל. 6,400 שקלים, סכום ידוע כאן, אחי. כן, כן, כן. 6,400 שקלים הוצאתי על קורס של דרופשיפינג בייבי. עכשיו התחלתי ללמוד. סתם כאילו, סתם נחשפת אליו, כי אני אומר... נחשפתי אליו דרך... לא הייתי מוציא סתם 6,400 שקל. אז אני אסביר לך דרך איפה נחשפתי אליו. אמרת קודם, פתחת קיוסק בבית ספר והסובבת עם כלבים, ואני יכול להגיד לך שעשיתי עוד הרבה דברים. אוקיי. היה לי אופניים חשמליים ועשיתי שליחויות בשכונה. וואלה. תמיד חיפשתי כאילו איך להרוויח כסף. היה עוד עבודה שהייתי עובד כשכיר, זה גם קשור לכלבים. זה הבן אדם שהיה עושה הופעות עם כלבים. אוקיי. היה אני ימי הולדת והם קופצים ואתה יודע, כלבים מעולפים כאלה. והייתי כזה העוזר שלו, שעוזר לו לסחוב את הדברים מ... אתה יודע, מאירוע לאירוע ואתה יודע, כמו עוזר. ומין הסם היה לי הרבה נסיעות איתו. אתה יודע, פתאום היינו מירושלים, ואז היה לו נסיעה להוד השרון, נגיד. אירוע, הייתי נוסע איתו, עוזר לו, העוזר שלו בסופו של דבר. ואז הוא אמר לי, הציעו לי קורס של דרופשיפינג באיביי. ב-6,400 שקט, זה מה שהציעו לו. ואז בהתחלה ניסינו להתחיל לעשות את זה ביחד, ואחר כך הוא פרש, אמר לי, לא מתאים, אין לי זמן וזה. אני פשוט לקחתי את זה והתמקדתי עם זה בעצמי. מעניין, וזה כאילו, הייתה לך סקרנות, ראית שזה עובד בהתחלה? בהתחלה לא ראיתי שזה עובד בכלל. זה לא עבד למשך תקופה ארוכה, והקורס, לכשעצמו, לא היה קורס כזה טוב. כלומר, לא באמת למדתי ממנו. מאיפה 6,400 מהדברים הקודמים שעשית? כן. זה סיפור נוסף, שהייתי עושה 20 שקלים כל יום מהסיבובים עם כלבים בשכונה. רק 20? הייתי עושה 20 שקל כל יום. וואו, קצת, לא? טכנית זה קצת, אתה יודע, כל אמרי, 20 שקל זה קצת. כמובן שזה קצת, כן? אבל עשיתי את זה לתקופה כל כך ארוכה, ולא נגעתי בכסף. הייתה לי כספת, שלא היה לי מפתח אליה, וכל יום הכנסתי 20 שקלים. מדהים. וזה אולי, כשאתה אומר 20 שקלים זה קצת, זה אולי מה שמסביר לנו את המשמעות של התמדה. כי 20 שקלים זה לא קצת, 20 שקלים זה קצת, אבל 20 שקלים זה קצת, אבל 10,000 שקלים זה לא קצת. נכון. וכשאתה עושה מספיק 20 שקל, זה גם יגיע אחרי 500 ימים, כן? אבל זה גם הגיע ל-10,000 שקלים. וגם הפוך, אני חושב שזה גם מאוד חשוב, יש פה הרבה מאוד בזבזנים, אחי. הרבה מאוד אנשים שגם עם בזבוזים. ה-20 שקל כל יום הזה על קפה, אני זוכר, דיברת משהו על קפה, משהו כזה שהיית בשיחה כלשהי, שמעת, הלכת כזה, מישהי דיברה על קפה 30 שקל, משהו בסגנון הזה, אם אני לא טועה. כן, כן. לגמרי, אבל זה נושא טריקי. למה? זה טריקי, כי הנושא הזה של ה-20 שקלים שחסכתי אותם למשך שנתיים אולי בערך, ואז פתחתי את הכספת עם 10,000 שקלים, ואז היה לי בגיל 13-14 פתחתי את הכספת עם אחלה סכום, זה נושא אחד, וכמובן חשוב לחסוך כסף, אבל משהו נוסף, אני לא כזה, אני, את יודע, יש הרבה אנשים ברשת שאני גם רואה אותם שאומרים לך, תחסוך 20 שקל על קפה כאן, תחסוך 10 שקלים על קפה כאן, ואני לא מאמין בזה. בלה. כי אני חושב כיום יותר קל לי לעשות 10,000 שקל מאשר לחסוך 10,000 שקל. מעניין. זה יותר קל לי. אז איפה אתה מעדיף להשקיע את האנרגיה? אני מבין מה אתה אומר. אני אגיד לך, אבל מה? הרבה מאוד מהאנשים שגם לא מצליחים, חושבים שהדרך של חיסכון הוא בהכרח רווח. אתה מבין מה אני אומר? זה עניין של מיינדסט פה שהוא לא נכון.
אבל כן אני חושב שבתחילת הדרך, לגמרי. צריך להמעיט אולי במה שיש לך, ולבנות את זה לאט לאט. בדיוק. לא, אבל, אני לא אומר אבל, נגיד סתם, לא לפנק את עצמך, כי אני חושב שזה גם חשוב, אבל כשאתה יכול לחסוך, תחסוך. נגיד סתם, קניתי עצמי טרמוקן, אחי. טרמוקן שאני יכול לשים בו קפה כל בוקר. במקום להוציא איזה 10 שקל, 20 שקל כל יום, אחי, על קפה הלוך חזור. בוא, אני חוסך, אחי, איזה, לא יודע מה, בחודש. 600 שקל. אבל קניתי טרמוקן, אחי, שענה לי איזה 50 שקל. אתה מבין? במצטבר זה חוסך כסף. אתה מבין? כן ולא. אני אסביר לך גם למה. כי זה לא כל כך מה שאני מאמין בו. נגיד, אני, אם היה לי את האופציה, אני מתכוון, אם הייתי בסיטואציה הזו, אם הייתי שותה קפה בכלל, כי אני אפילו לא שותה קפה. וואלה. כן. אם הייתי, נגיד, הייתי מציב את עצמי במצב כזה שאני שותה קפה כל בוקר, אז הייתי הולך כל בוקר ללובי של המלון הכי יקר באזור, ושם הייתי שותה קפה. אוקיי. הייתי יושב בנחת, בבוקר, כל בוקר, ישר מיישר את הראש, מסדר את הראש. אתה לא צריך לקחת לילה בפור סיזן כדי לשתות קפה בפור סיזן. אוקיי. ואז כשאתה נמצא שם ומתלבש יפה, מגיע, והגעת למקומות האלה, כולה שתית קפה, כן? ושם יכול להיות שנפתח לך משהו עם בן אדם. יצא את השיחה עם בן אדם, שהוא כן שילם 10,000 שקל ללילה להיות במלון. הבנתי. אז השאלה היא האם לחסוך על כל דבר, זה שאלה טריקית. מצד אחד, אם לא הייתי חוסך, גם לא הייתי 6,400 שקל לקורס, כן? נכון. אז אני לא אומר לבזבז כמו משוגעים. אבל מצד שני חשוב לזכור שבסופו של דבר, אף אחד לא נהיה עשיר, מלחסוך כסף. ברור, זה נכון, זה ב-100%. כלומר, מה-600 שקל ביום, מה-600 שקל בחודש, שזה מצוין, אף אחד לא נהיה עשיר מ-600 שקל בחודש. לא, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך לגמרי. אני חושב שפשוט אתה צריך לכוון ללהרוויח יותר כסף. נתת פה דוגמה שנגיד סתם לשלם על מלון כלשהו יוקרתי יותר, ובסוף אני מוצא אנשים שהם כביכול דומים לך. אני חושב שזה מאוד נכון. בסוף, אם אתה נמצא ליד אנשים שיקר להם יותר, ככל הנראה בסטטוס החברתי, הם יותר מרוויחים, אחי. כן, לא רק דומים לך, זה אנשים שרמה הרבה יותר מעליך. אז אם אתה בא איתם בשיחה, אתה יכול ללמוד מהם. בדיוק, וזה קטע שהדוגמה הזאת עם המלונות, נניח, במקום לשלם על קפה, $2, אחי, כמה זה עולה כאן? 10 שקלים, אחי? כן. במקום שלם, במקום שלם, כן, כמה עולה קפה, סתם ככה, במקום שלם. 10, עכשיו אני הולך לרכבת 10 שקל. אתה הולך 10 שקלים, יש לך קפה. אוקיי? במקום זה, לך למלון יוקרתי. איך כמה כבר יעלה לך? 30 שקלים? 50 שקלים? אתה משלם קצת יותר, אבל אתה מרגיש בנוח, אתה מרגיש מלך כשנכנס לשם, אתה פותחים לך את הדלת, מגיעה מלצרית, מגישה לך את זה בצורה נוחה, אתה פתאום בוגש בן אדם, יכול להיות שאתה מתחיל לדבר איתו, הוא בכלל נמצא כאן במלון, הוא הבעלים של המלון. זה פותח לך דלתות. כמות המקומות שהייתי בהם, שעצרתי קשרים, שלא דמיינתי שהקשרים שיגיעו, יגיעו משם, זה פשוט כמות עזויה של מקומות. אני חושב שבכללי אתה צודק בזה שאתה צריך לדחוף את עצמך למקומות שבהם יש לך את הפוטנציאל למצוא חיבורים כלשהם. לשים את עצמך יותר בחוץ, כי בסוף אתה מתעסק כל הזמן במה שאתה מתעסק, אבל אתה צריך גם לצאת מהקופסה הזאת. נגיד שאתה מזמין אותי עכשיו לאירוע השקה כלשהי של איזשהו מוצר, אני אלך אליו. כי יכול להיות שייצור איזשהו חיבור כלשהו שיהיה רווחי לי מהשעה, שעתיים האלה שאני אהיה. מה זה שעה, שעתיים? זה כלום. אבל החיבור הזה יכול להיות 10,000 שקלים, 100,000 שקלים. לגמרי. דיברנו בינתיים על כל מיני דברים שאתה עושה. דיברנו בקטנה על הגיל הצעיר שלך, 16 דרופשיפינג. אני חושב שזה מספיק לדבר על זה, שזה פשוט די פשוט. אתה לקחת דברים מאלי-אקספרס, שמת אותם באי-ביי. אני חושב שאין מה להרחיב על זה יותר מדי. אני חושב שכולם מכירים אותה, ולפחות כל מי שמכיר אותי, מכיר אותה. כן, אתה לוקח מוצר מאתר מסוים, מעלה אותו לאתר אחר, ביותר יקר, מבלי לקנות אותו, ככה שאחרי שמישהו קונה ממך, אחרי שיש לך כבר את הכסף, אתה דואג לפתור את הבעיה שהבן אדם צריך מוצר, ואתה שומר לעצמך. אז באמת דיברנו עכשיו על הדרופ שיפינג וכל מיני כאלה, שיטה די ידועה, אנחנו אין מה להרחיב, אבל מה שכן, ואני רוצה להתעכב עכשיו על דברים מסוימים שאנשים אומרים, בסופו של דבר, זה עבד לך. גם הרבה מאוד אנשים אומרים, נגיד סתם בנוגע לפס פליישר וכל מיני כאלה, אתה מכיר את פז? פז פליי שהוא עשה עכשיו הגרלה 250,000. יכול להיות שמעת על זה, זה לא משנה. 250,000 באינסטגרם הוא בא וחילק, אחי. הרבה מאוד אנשים מסתכלים על עליך, סתם דוגמה, בתור מישהו שמוכר את הפרס לוטו שלו לאנשים. זה עבד לך? יכול להיות שזה לא יעבוד לאחרים. איך אתה מתייחס לזה? אתה מבין?
ומעניין אותי גם הקטע השיווקי שלך, כי אתה היית ממש טוב בזה. תתייחס לשני הדברים האלה, אחי. הבנתי. קודם כל, אני אתייחס לשאלה הראשונה. שאלת אותי כאן שאלה, האם למעשה זה עובד? אולי לרוב, לחלק מהאנשים זה לא עובד, לחלק מהאנשים זה כן עובד, וכו וכו וכו. ואני אחזור חודש אחורה בערך. אוקיי. אני הכרתי בחורה, והיא סתם עבדה בסוכנות רכבים, סתם איזו עבודה. מעניין. והיא אמרה לי, תשמע, אתה מרוויח כזה באינטרנט וזה, תלמד אותי, אני גם רוצה להרוויח. אמרתי לה, טוב, יאללה, מה יכול להיות? נפתח לחנות. סתם פתחתי לה איזה חנות. מפה לשם נפרדתי ממנה. החנות סתם עבדתי עליה שעתיים אולי, אחי. ולאחרונה, בימים האחרונים, אחרי שנפרדתי ממנה, אני מקבל מיילים על מחירות. וואלה. כלומר, התחום עובד. גם לאנשים חדשים. אתה יודע, יש אנשים שאומרים, אוקיי, רק מי שחצי שנה בתחום, רק מי ששנה, שלוש שנים בתחום. אחי, לפני חודש פתחתי לבחורה שהכרתי סתם, כי אתה יודע, היא אמרה לי כזה, כמו סיפרתי לך, עבדה בסוכנות רכבים, אמרה לי, מאיר, אתה מרוויח כזה באינטרנט, אני גם רוצה להרוויח כזה באינטרנט, סתם, פתח לי חנות, זה חמוד. פתחתי לה, הייתי בקשר איתה, אחי, אתה יודע, הייתה בת זוג שלי. אתה עזרת לה, עשית טוב, אחי. כן, מפה לשם, אחי, זה לא התקדם יותר מדי, כי היא לא רצה לעבוד על זה. פה לשם נפרדנו, כן? פשוט, יש מחירות, אחי, מגיע מחירות. השאלה שלי כזאת, אני לא חכם, סבבה? אני שם את זה פה. אני אומר, זה תחום נראה לי שהוא, אם הוא קל, אז הרבה מאוד אנשים עושים אותו. סתם דוגמה, אני אקח את היוטיוב, אוקיי? מלא אנשים הזויים, אחי, אתה יודע מה, אני אקח את הטיקטוק. מלא אנשים הזויים, אחי, פשוט פותחים את הטיקטוק, מעלים סרטון וזהו. וקשה יותר לקבל צפיות ככה, כי יש יותר תחרות. אני אומר, הגיונית, התחום הזה, אני חושב, יש בו הרבה מאוד אנשים, לא? אז בגלל זה, זה מאוד קשה לפתוח דברים חדשים כאלה. אז איך בדיוק מישהו, סתם נוגמה, יכול לפתוח חנות, עדיים כזאת, ולהרוויח מזה כסף? אם יש אנשים כמו מאיר פאקינג פיסינגר, שנמצאים עם חנות כבר ועם שם, אז יקנו ממך רוב הסיכויים. אני חושב. כן, ללא ספק. ואני אסביר. ללא ספק, יש הרבה מוכרים. אבל יש הרבה יותר קונים. לצורך הנוגמה, יצרפו כרגע לאיביי 1,000 מוכרים היום. הצטרפו גם מיליון קונים. כלומר, הכל זה בסופו של דבר היצע וביקוש. ולכן, כמה שיש יותר מוכרים, יש הרבה יותר קונים שנמצאים כאן לקנות מאותם המוכרים, בין אם זה מוכרים קיימים, בין אם זה מוכרים חדשים. אוקיי. אז אתה אומר לי, בסופו של דבר, תמיד יש פריירים שיקנו. באיזשהו תמיד מקום. שיהיה פריירים מבחינת כאילו לקנות במקום לבדוק בעצם ספק זול יותר. גם, וגם אתה אומר שתמיד הפריירים מתחדשים בסופו של דבר. זה לא פריירים, זה אנשים שקונים מוצרים שלא בודקים את זה ביותר זול. האם אתה פרייר שאתה קונה חלב בסופר ב5 שקלים, במקום ללכת לתנובה ולהוציא לך קרטון לבית ב3 שקלים? האמת יש לך נקודה. האמת יש לך נקודה. האם אתה פרייר? לא, אני לא פרייר. אני לא פרייר, פשוט אין לי זין כל כך לבדוק. גם להם אין זין כל כך לבדוק. לא בא להם לקנות באלי אקספרס, כי יכול להיות שהחוויית לקוח שלהם פחות טובה, יכול להיות שיש להם הטבות באיביי, יכול להיות שסתם יותר נוח להם לקנות באיביי. אז אני מוצא את הספקים הטובים ביותר באלי אקספרס, ומעלה אותם לאיביי, וככה מגיע לאותם אנשים. אבל זה בכל תחום ככה. האם אתה פרייר שקנית את המייל שלך, במקום ללכת לספק, קנית אותו ב-200 שקלים, במקום ללכת לספק ולקנות אותו ב-50 שקלים. יש לך נקודה? עכשיו אני אומר, אוקיי. אז נגיד סתם, אני בן אדם הזוי, קוראים לי משה, אני שומע למאיר פיסינגר, אני קונה את המאדרפאקינג קורס של הדרופ שיפינג. אוקיי, איזה בכללי דברים אתה יכול להגיד לי כבר עכשיו בשביל להביא לי ביטחון שהשיט הזה לג'יט, אתה מבין מה אני אומר? כי בסוף תמיד אפשרי להגיד כזה, תמיד יהיו קונים, נכון? תמיד אפשרי להגיד כזה, תמיד יהיו צפיות, נכון? אז אני אומר, איך באמת אתה יכול להביא לי ביטחון כבן אדם שקונה עכשיו את הקורס? סתם דוגמה, אתה מבין? שבאמת השיט הזה עובד. אני רואה אותך, אני רואה אותך את ההצלחה. אבל איך אתה יכול להגיד לי שהשיט הזה עובד? אתה מבין מה אני אומר? לגמרי. אני יכול להגיד לך, השיט הזה ללא ספק עובד, אתה יכול להסתכל עליי ועל תלמידים שלי, יש לי מעל 50,000 תלמידים בישראל. אבל אני הגעתי פה במילה ביטחון. אנשים מחפשים את הביטחון, את להיות בטוח, והצלחה אין בזה ביטחון. אין בזה ביטחון. אני מכוון, זה לא שהתחום הזה לא יעבוד. זה אינדיבידואלי. זה פר בן אדם. כמה בן אדם משקיע? בסופו של דבר, זה כמה שבן אדם משקיע. אתה מבין? זה לא שיש בן אדם שיגיד, אוקיי, רגע, תן לי ביטחון שזה עובד, יקנה את הקורס ולא יעשה כלום. בוודאי שלא יעבוד לו. אני מבין. אז כאילו, אתה אומר מהמסע היזמי עצמו, וואלה, יש מצב שזה לא יעבוד. אתם לקחתם את הקורס. אני נתתי לכם את הבלופרינט שלי, כלומר, את המסע ההצלחה שלי, את הידע שלי. יכול להיות שזה גם לא יעבוד.
לא, זה לא, זה לא יש מצב שזה יעבוד ואין מצב שזה לא יעבוד. זה לחלוטין לא יעבוד למי שלא משקיע. וזה לחלוטין יעבוד למי שמשקיע. בסופו של דבר, בין אם תיקח את זה מדרופשיפינג בייבי, כרגע יש לי גם קורס של דרופשיפינג בייבי, יש לי גם את האתר הכי גדול בישראל, לא עוד הרבה מאוד קורסים חוץ מדרופשיפינג בייבי. לא משנה על איזה תחום תדבר, ונכנסנו כאן קצת לדרופשיפינג בייבי, אבל אני אומר את זה כרגע על כל התחומים, לא משנה באיזה תחום. בן אדם צריך להשקיע כדי להצליח. ועוד פעם, אנחנו דיברנו על זה של תחרות בסופו של דבר, אז בטח שיש יותר אנשים עכשיו, אז אולי לך היה יותר קל, נגיד סתם בגיל, אתה יודע, 16, שבאת ועשית את ההצלחה שלך, את המיליון הראשון, אבל עכשיו בגלל שיש יותר תחרות, יכול להיות שאתה צריך יותר להתאמץ. ויכול להיות שלא ייקח לך שבוע, עוד שיקחה כמה חודשים, וצריך חכות, צריך לנסות. כן. בשנת 2016, שם הייתה הבועה הגדולה של הדרופשיפינג, מה שאני שומע מאנשים, שוב, הייתי אולי בן 10 או משהו, אבל כשאני נכנס לזה, זה היה בשנת 2020, גם שם אנשים אמרו, זה מאוחר מדי. ואולי זה מגדיר את המשפט שהזמן הכי טוב לנטוע עץ באדמה היה לפני 40 שנה, כי היה לך עכשיו עץ. אבל הזמן השני הכי טוב זה היום, כי אם לא תנטע עכשיו עץ באדמה, לא יהיה לך עוד 40 שנה. לגמרי. אנשים תמיד מחפשים את ההזדמנות המושלמת כדי להגיע למקומות מסוימים בחיים שלהם. אבל בפועל אין דבר כזה הזדמנות מושלמת. כי תמיד יהיה את זה, ותמיד יהיה את הקולות רקע, ותמיד יהיה כאן המשפחה לוחצת, כאן אתה בדיוק בבית ספר, כאן אתה בדיוק בצבא. תמיד יהיה לך את הסיבה ללמה לא לעשות את זה. אבל בן אדם שהסיבה של הלמה כן שלו, תמיד תנצח את הלמה לא, זה בן אדם שהצליח. שיש לך סיבה. שאתה באמת קם בבוקר... שהלמה כן שלך יותר גדול מהלמה לא שלך. למה כן, למה לא. יפה. אנחנו... הרבה מאוד אנשים אז ראו את הסרטוני שיווק שלך. ואחי, הצלחת לעשות באז, חוש רמותה. כאילו, לא יודע אם באמת ידעת מה אתה עושה באותה תקופה, אני מניח שכן, אבל גם אם לא, אתה מקליט את הסרטונים האלה. אני זוכר את הסרטונים האלה, אחי, יש את האמבטיה, יש את האחי זה שאתה נמצא ברכב, אחי, ואתה זורק את הפאקינג כסף. מה עבר לך בראש באותם ימים? ידעת שזה באמת יביא לך צפיות, יביא לך אנשים, יביא לך יותר לידים לדברים שאתה עושה? אתה מתכוון מבחינת השיווק של הקורסים. מבחינת השיווק של הקורסים באותה תקופה, כשאתה היית צעיר, אחי, אתה יודע, זה הזוי. בדיוק עצרנו קודם, אחרי שקניתי את הקורס, ועניתי את זה על שאלה ששאלת, אם אני לא טועה, שאלת אותי למה התחלת והכל. ואני יכול, וספציפית אני אקח את זה ללמה התחלתי עם הקורסים. אחרי שקניתי את הקורס ב-6,400 שקלים, כמו שאמרתי לך, הוא לא היה הקורס הכי מקצועי בעולם, ולכן הייתי צריך ללכת לכל מיני מורים פרטיים וכאלה שלמדו אותי. ישראלים? גם בישראלים וגם בעולם. אוקיי. ולמדתי מהם, ולמדתי מהרבה מאוד אנשים. ואז יום אחד אני ישבתי, ואני זוכר איפה ישבתי. ישבתי במסעדה. המסעדה האהובה עליי עד היום. איך קוראים לה? זה ביף בר בנתניה. אוקיי, מגניב. אתה מכיר? לא. זה באזור תעשייה נתניה. אוקיי, מגניב. בכל מקרה, לא רחוק מאיפה שאנחנו נמצאים עכשיו. הייתי במסעדה הזו, ושם עלה לי הרעיון רגע. התחלת לעשות דרופשיפינג באיביי, אתה כבר עושה כסף. התחלתי להכניס כסף וכל הטוב ויפה. ואז אמרתי לעצמי, רגע, מכרו לך קורס ב-6,400 שקלים. אתה יכול להעביר את התוכן שהם מכרו לך בפי 10 יותר טוב. נכון. כלומר, את התחום שהם מכרו לך, אתה יכול להעביר את זה בפי 10 יותר טוב. כלומר, מה שהם מכרו לי זה היה ממש טיפה למה שצריך לדעת. למדתי, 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 למדתי. אני הרבה יותר מקצועי. אנשים עדיין קונים מהם ב-6,400 שקל. אני יכול לעשות את זה הרבה יותר טוב מהם. אני יכול למד הרבה יותר טוב. ואז החלטתי שאני פותח קורס. ושם, התחלתי למכור את הקורס הזה, במחירים ממש זולים. הבנתי, וזה משך הרבה מאוד אנשים, ומה הוא מישהו צעיר, שבסופו של דבר, אתה יודע, עכשיו זה משהו מגניב ברשתות, רואים מישהו צעיר עם הרבה מאוד כסף, במיוחד אחי, זה מעורר הרבה מאוד מחלוקת. כאילו, איך הוא עשה את זה? יש לו אבא כזה, אני זוכר, ראיתי תגובות, ראיתי סרטונים. אבא שלך עזר לך, קומה כאלה, כאילו, אתה לא עבדת בשביל זה. ואנשים, אז העלו אותך בצפיות, אחי. פתאום יש הרבה יותר אנשים שצופים ממאיר פיסינגר. אתה מבין? איך הבית את זה באותה תקופה? זה מעניין. כן, הנושא האבא של מאיר פיסינגר, זה נושא מאוד מעניין, כי בגוגל שאתה מחפש מאיר פיסינגר, זה משלים אותך לאבא של מאיר פיסינגר. וואלה? כן. בוא נבדוק את הדבר. אתה מכיר את המומלצים של גוגל? אוקיי. אני אגיד. לא, אני אנסה לראות. כשאתה יורד למטה? כן. אז למטה בגוגל הוא תמיד ממליץ לך על נוספים. איפה? הנה. אבא של מאיר פיסינגר. הראשון. דפוק ממש. אז זה ממש דפוק, כן. ואולי זו שאלה שהרבה מאוד אנשים שואלים את עצמם, כן? אבל 100% מהכסף שלי עשיתי בכוחות עצמי. לא קיבלתי, ההורים שלי לא באים מעסקים או משהו,
לא קיבלתי את הידע הזה מהם או משהו. אוקיי. 100% מהכסף עשיתי בכוחות עצמי. Mm-hmm. יכול להגיד לך ספציפית לגבי, לגבי המשפחה, לגבי אבא שלי ספציפית, הוא כן תמך בי בנושא לצאת מהבית ספר, שאני בערך חייב לו את חיי לגבי זה. יצאת מהבית ספר? פרשתי מהלימודים בגיל 16. וואו. כן. אוקיי. שאמר שזה לא שגרתי, והם כבר פתחנו את זה, הוא עמד מול כל ההנהלה של הבית ספר, ואמר אני מאמין בו, במקום שהוא יישאר כאן בבית ספר. ואמא שלי בזמנו הייתה מורה, אז הכל היה כזה, אחי, מורה לא... נגדך, אחי. טכנית, כן. מעניין. אבל כן, המשפחה סך הכל תומכת, כן. ו... לא, אז אני אומר... לא מהבחינה הכלכלית, אגב, כן, אני מתכוון 100% מהכסף שלי, עשיתי בכוחות עצמי. אתה לא נגעת, אבל בנקודה הזאת של ראית את הצפיות והכל, חשבת שיווקית בנוגע לדבר הזה? כאילו, כי אני מניח, אתה אמרת, אוקיי, אני רוצה למכור את הידע שלי, נכון? לאנשים. אוקיי. אני שואל, אז, אתה מוכר את הידע, אתה רוצה לתפוס לקוחות, אתה עשית את זה באמצעות שיווק ידוע כלשהו? אם אנחנו נכנסים ספציפית לנושא של שיווק, אז בוא נסביר לכם איפה זה הגיע. שיווק, אני עושה לעצמי כיום את כל השיווק, והייתי מגדיר את עצמי כבן אדם שדי מומחה בשיווק. אתה יודע, גרמתי לחצי מדינה להכיר אותי. לגמרי. ואני עשיתי ללמוד. שיווק אגב לעוד עסקים. עשיתי שיווק בעצמי לעסקים קרובים, אף פעם לא עשיתי זה בתשלום או משהו. וואלה. אולי בעתיד. בכל מקרה, בשיווק נורא חשוב הנושא של מה אתה מוכר. קודם כל אני אדבר שנייה על מוצר ושיווק. בסופו של דבר אנשים קונים ממך בגלל השיווק שלך, לא בגלל המוצר שלך. Mm-hmm. ככה ששיווק זה חשוב, אבל המוצר הוא גם חשוב. כלומר, אם יש לך מוצר טוב עם שיווק חרה, אף אחד לא יודע ממנו. וככה שהמוצר טוב לא יגיע ללקוחות. אם יש לך מוצר חרה עם שיווק טוב, זה יתפוס אבל יידח מהר מאוד. כי הלקוחות נכון. שלך היו מבואסים, לא ימליצו עליך יותר, וגם אתה גמור. מה שחשוב זה קודם כל בשביל שיווק טוב, זה לשלב קודם כל מוצר טוב. קודם כל לפני הכל. מה שחשוב בשביל שיווק זה קודם כל מוצר טוב. זה הבסיס. כי אם אין לך את זה, אתה יכול לעשות שיווק טוב על מוצר גרוע, זה יתפוס לתקופה. לא ליותר מן הזמן. Mm-hmm. כן, קודם כל מוצר טוב. מוצר טוב כבר משלים לך את רוב השיווק. אבל בלי השיווק עצמו אתה לא יכול לעשות את זה. לצורך דוגמה טסלה, אתה ככל הנראה מכיר, אילון מסק מתגאה שהוא לא עושה שיווק ממומן לטסלה. כן, לא, בכלל אפס. בכלל, אפס. למה? כי המוצר שלנו מספיק טוב כדי לא לעשות שיווק. עכשיו, זהו לקחת הכי קיצוני כדי לעשות גם רעש מסוים. זה לא שלאפל אין מכשירים טובים, אבל אפל עדיין עושים שיווק. נכון. כן? אבל כשאתה עושה גם את השיווק, חשוב לדעת איך אתה עושה אותו. כלומר, לצורך הדוגמה, מה שאמרת קודם על הסרטונים, יש הבדל בין להגיע ולהגיד לבן אדם, בוא תעשה דרופשיפינג, לבין להגיע ולהגיד לבן אדם, בוא תרוויח כסף. נכון. לבין להראות לבן אדם, זה מה שאתה פאקינג יכול לעשות עם כסף. נכון. אתה מבין? וזה מה שאני הראיתי להם. זה מה שאני הראיתי להם. זה מה שאתם עושים. זה ככה אתם יכולים לחיות, ואני יכול להגיד את זה עד היום. ככה אנשים יכולים לחיות, בזכות לעשות דרופשיפינג, היום זה עוד דברים, כי יש עוד הרבה מאוד דרכים להרוויח כסף. דרופשיפינג, קריפטו, שיווק, רשתות חברתיות ועוד. ובאמצעות זה, כמובן, לחיות כמו שאתם רוצים, לחיות כמו שאתם רוצים להרוויח כסף, באמצעות אותם הדרכים. לגמרי, אני חושב שאם ניקח את זה לזווית יותר פילוסופית, היום כל אחד יכול להתעשר, לא אגיד בקלות, אבל בהרבה יותר, כאילו, הקהל הרחב יכול יותר להתעשר. פעם זה כזה, אוקיי, אתה ממש טוב ממשהו, אתה עובר את המערכת, אתה נמצא באוניברסיטה, אתה נמצא במקומות האלה, סבא, אתה מכיר את הבן אדם הזה, אתה קשור למשפחה הזאת והזאת, מגניב, סבא. היום, גם כל ילד, אחי, יכול לפתוח ערוץ ביוטיוב, וליצור קהילה, בוא ניקח את הילדי פורטנייט, אחי, שהיה 2018, כל הסייקניקים, לא, אתה לא מכיר את השמות, אבל פייר וולפים, הם, הקהל שלי מכיר, הם הרוויחו מלא כסף, אחי, ומלא ידע, ומלא אנשים שהיו תחתיהם, והם יכולים לנצל את זה. אז כאילו, אמרת את זה מאוד נכון, שהרבה מאוד תחומים כמו הדרופשיפינג, קריפטו, יוטיוב, סבא, אתה יכול להרוויח הרבה מאוד כסף מזה, ופעם לא היית יכול. ללא ספק, אין שום דור בעולם שהיה יותר קל ופשוט להרוויח בו כסף. כן, לגמרי. אין דור בעולם, אנשים לא מבינים, אחי. אנשים חיים בדור הטוב ביותר בעולם להרוויח כסף. אחי, אנשים מיליונרים נהיים ככה מיליונרים, אחי. אין דור בעולם הזה שהיה יותר קל להרוויח כסף מאשר היום. נכון. ומי שלא מנצל את זה, הוא טיפש. נכון, מסכים, מסכים לגמרי. בסופו של דבר, אתה, יש גם טכנולוגיות חדשות, נגיד סתם יש את הסאס, סבא. אומרים שזה הולך להיות משהו ענקי כזה, 800 מיליארד, כל השוק עצמו. וואלה, יש את הטכנולוגיה החדשה הזאת, בוא תכנס. אם תתכנס בין הראשונים, יכול להיות שאתה תרוויח, אנחנו שרמו אותה. ללא ספק.
ללא ספק. זה כל כך... אני, אתה יודע מה, גם דיברנו על קל לעשות כסף, ואני הייתי מחדד את זה. יש הבדל בין קל לפשוט. זה פשוט לעשות כסף, זה גם קל במידה מסוימת, אבל אתה לא צריך לעבוד על השיטה עצמה, כמו שאתה צריך לעבוד על עצמך. כלומר, כשיש לך, הידע כבר הוא בכל מקום. אתה קונה קורס שלי, בעלות נורא נמוכה, כבר יש לך את הידע. זה לא משהו כזה מורכב. אבל לעבוד על עצמך כדי לעשות את הדברים האלה, זה מה שצריך כאן. וזה ההבדל בין מה ש... מה שבדור הזה, שכל כך הרבה מיליונרים הולכים לצאת מהדור הזה. לגמרי, כבר יצאו, אחי, כאילו, כל הביטקוין, כל המטבעות האלה, אחי, עוד מעט הולך להיות המטאברס, אתה יודע, זה גם הולך להיות שוק מטורף, אחי, שיכול להיות שיהיה בו מלא כסף. צריך פשוט להיות עם עיניים פתוחות, לזהות הזדמנויות, ולשים את עצמך במקומות הנכונים, לשים את עצמך בנטוורק הנכון. לגמרי. זה לגמרי האנשים שאתה סובב אותם סביבך. אין תרוצים כבר. להתחיל לזוז. להיות בתנועה. זה הכל לגבי לזוז. זה הכל לגבי זה. אתה לא יודע מה לעשות? תעשה, פשוט תעשה, כל דבר, צא לאירוע הזה, אולי תכיר שם מישהו שיחבר לך את ההוא. אחד האנשים הכי קרובים אליי של האחרונה, בשנה האחרונה רק, ממש, סיימנו עכשיו את שנה 2023, עשינו איזה פרויקט שהכניס לנו 400 אלף שקל נקי. מגניב. אוקיי? אני והוא. הכרתי אותו במקרה בבית חבד בתאילנד. מה אתה מזהן? לגמרי. אוקיי. העיקר לזוז, לעשות, לפגוש אנשים, לא הייתי עושה את 400 אלף שקל האלה בלעדיו. מעניין. כן. ו... בסופו של דבר, הכל זה אנשים, ומכאן זה אולי יוביל אותנו גם לנקודה הבאה, שסביבה מנצחת. זה אחד מהדברים החשובים ביותר להצלחה, גם ברמה האישית, גם ברמה העסקית, אחד הדברים החשובים ביותר. לגמרי, בסופו של דבר, אנשים שאיתך הם מעצבים אותך, זה כמו נגיד סתם, תודה, אני מדמה את זה לצמח. למה אני מדמה את זה לצמח? אתה מקבל את הסביבה שלך, אם אין לך מספיק אחי את הויטמינים, אין לך מספיק אחי אוכל, אין לך את כל הדברים האלה, אתה לא צומח להיות מי שאתה יכול להיות. אבל אם יש לך סביבה מנצחת, אז הם יכולים להכווין אותך למשהו מסוים. נגיד סתם יש לך חברים שהם מאוד שקדנים ומאוד רוצים להצליח, אבל סבא, הם בינתיים אחי לא קיבלו את ההצלחה בחיים, לא קיבלו את הכסף מההורים. אבל אם יש להם שקדנות אחי, מזיינו את כולם, כי כולם רוצים להצליח שם. כולם רעבים. לגמרי. ואם אתה נמצא בסביבה של אנשים שכבר מוצלחים, זה בכלל מרים את עצמך. לגמרי. וזה למה שאני תמיד אומר, שעדיף להיות, עדיף להיות זנב להריות, מאשר ראש לשואלים. עדיף להיות הבן אדם הכי לוזר בחדר של אנשים מצליחים, מאשר הבן אדם הכי מוצלח בחדר של לוזרים. אני חושב שאתה צועק. כי כשאתה הבן אדם הכי מוצלח בחדר של לוזרים, אתה אחד חי עם אשליה, שאתה הכי מוצלח. כן, זה לא טוב. זה הורג אותך, כי אין לך לאן להתקדם. כן, אין לך לאן להישוף. לעומת, אתה בחדר, אתה הכי גרוע בחדר שאנשים מוצלחים? פאק. מה? אתה מבין? לא, פאק, כמה שזה מרים אותך. כן. פאק. פאק. פאק, זה מגיע. היוש. תכנס לפריים. רגע. היוש. שלום. מה אומרים? מה מספרים? לא, אנחנו בלתיים פה בפודקאסט שיט. אנחנו מתפרצים לפודקאסט. כן, כן. מה של הבטמן של מי? שלי, אמרתי. אתה שם אותה תוך כדי הפודקאסט? אני לא שם אותה תוך כדי הפודקאסט. אולי תשים. לא, אני לא אשים אותה. אולי תעשה שור קצר שתי מוסיפה של הבטמן. אני לא אשים אותה. הוא לא רוצה צפיות. זה רעיון טוב. לשים אותה, אתה אומר? מי, אתה רוצה שיהיה צפיות, אחי? נשים את זה, נהיה איזה עדי. אתה שם אותה? יש לנו פה סקופ. זה לא מייל, זה בטמן! הוא תמיד על חברים! קנו את הקורס! קיים מייל פיסינגר! אפשרי אחי, אפשרי לגמרי. תן את זה משפט אחי הדרופשיפינג ככה, באמא, זה יש שורט מטורף לדעתי. משפט הדרופשיפינג? כן. לא, אז תחשוף את הפרטים שלו. אני אומר לחשוף את הסודות שלי וגם את הפרטים שלי. רגע, זה מזל את הסרטון. זה מזל. לך על זה. משפט על דרופשיפינג. תן איזה משהו פוצץ, אחי. יש לנו רשימה של משפטים. לא, הסתכלתי סלפי אחרי עצמי. אבל זה מכוונת שתפסת אותה. לא, היא מכוונת עליך עכשיו, ג'י. רוץ! שוב איזה עושה אותה, אני חושב. לא, אחי, נראה טוב, יאללה, רוץ כבר. קוסובו, היא לא נראה טוב. אני אתפקח עד כמו איזה עושה אותה. לא, כי אני אגיד לך, אמרת בזה, יאללה, רוץ, רוץ. הרבה אנשים שואלים אותי איך עשיתי את המיליון הראשון בגיל 16. איך לעשות את המיליון הראשון. וידוע שהמיליון הראשון זה הכי קשה. פשוט תתחילו עם המיליון השני. וואו! נראה לי זה משפט שער. אני ממש אוהב, אחי, שזה קורה. זה ממש טוב.
אחלה, שיט, קיצר, רונן רייץ. אח שלנו יקר פיסים קיר בארץ. הגיע לארץ הקדושה, מה שנקרא. הולי לנד. נכון. יש לכם סיפור, אבל כאילו, אתם הכרתם לפני מסתבר. אני מכיר את מאיר בערך איזה שלוש וחצי שנים כזה. כן, משהו כזה. אז שלוש. תקשיב, אם אתה זוכר את הפעם הראשונה שנפגשנו, זה היה נראה לי ביום העצמאות, ואתה היית בתל אביב ואני הייתי בתל אביב, ואמרת, תקשיב אחי, ראיתי בסוף שאתה בתל אביב, אני בא לך בקורקינט וזה, והיינו שם אכילת השדרות רוטשילד. חבל שאתה לא זוכר. יש לי תמונה. לא, זכור לי משהו, אבל דיברנו קודם. ברור שדיברנו, אבל פעם ראשונה שראיתי אותך. זה לא היה מטריד, לא ראיתי אותך בסדר, אמרתי לך, אני בא אליך קורקינט. מה, למה לא? לא, אני כבר נקרנו קודם. ברור, לא, דיברנו בוואטסאפ והכל ובאינסטגרם, אבל אמרנו כזה, יאללה, צריך... כן, זכור לי משהו, ביום העצמאות שהיינו, כן, זכור לי משהו. מאיפה? מה? מאיפה קראתם? תשמע, באינסטגרם כזה, ראיתי מייל... טינדר, אחי. אחי, אבל לא מדברים על זה, למה? בגריינדר. לא, זה... אתה מכיר, אני הכרתי את משה בגריינדר. אה, אתה מכיר בגריינדר? מה דיברנו בזמן? אני אגיד לך על מה דיברנו. וואלה, לא זוכר. אבל בגדול דיברנו על השיווק שלך, אני זוכר, ודיברנו על הדרופשיפינג בגדול, סבבה? ואחרי זה דיברתי איתך למה זה כאילו מוזר כזה לתפוס את זה ש... זה שוק מאוד תחרותי, אז איך אני מצליח שם, אתם מבינים מה אני אומר? שם עצרנו כזה. עצרנו, שם אחר כך לסביבה של מצליחים. כן, כן, לסביבה של מצליחים. ואז כאילו הנה, סביבה של מצליחים, אחי, אתה מבין? פה כל הבויז, אתה מבין מה אני אומר? בויז. בדיוק. אבל תשמע, אתה נגיד סתם עכשיו גם, דיברנו על שיווק. ודיברת על איך שאתה עושה את השיווק שלך. וזה מאוד עניין אותי, כי אני לא חושב שענינו על זה מספיק. הרבה מאוד אנשים חושבים שזה גאון שיווקי. אתה אמרת שאתה יודע מה עובד, מה זה אומר שאתה יודע מה עובד? מבחינה שיווקית? מבחינה שיווקית. כן, שוב, דיברנו על זה. אני חושב שקודם כל, לפני הכל הדבר החשוב ביותר בשיווק זה קודם כל המוצר. כי אם יש, זה לא הדבר היחיד שחשוב, אבל אם יש לך שיווק טוב על מוצר גרוע, זה לא יתפוס לאורך זמן. זה יכול לתפוס בהתחלה. אבל אם יש לך מוצר טוב עם שיווק גרוע, לא הגעת לאף אחד. אני חושב לעשות שילוב טוב בין מוצר איכותי לשיווק איכותי. ובכללי רונן שאל פה שאלה מעניינת, אז הוא אמר, עכשיו יש לך קורס בשקל. מה אתה אומר? לא, חשבתי את זה בשושו. כן, כן, אבל אני שמעתי. כן, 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 אתה... זהו, אני גם שאלתי אותך את זה. קורס בשקל, זה ממש דפוק. כן, אני אומר לעצמי, סבא, בוא נהיה אמיתי. חשוב, אחי, להיות למען המדינה ובולשיט כזה, בוא נשים את זה בצד, אוקיי? אתה בסופו של דבר ביזנסמן, אחי. בוא נהיה פאקינג סטרייט טו דה פוינט, מה אתה מרוויח מזה? אתה מבין? כי אני אומר לעצמי סבא, כאילו, ברור שיש דברים שכולנו עושים, אחי, בשביל המדינה. נגיד סתם, חברים שלי, סבא, יוצרי תוכן, הלכו לעזה, אוקיי? הלכו ליד עזה, אחי, לבקר אנשים מפונים וכל מיני כאלה. הלכו למקומות מסוימים, אחי, בשביל לבקר ילדים. אתה מבין מה אני אומר שהוא? היו מפונים מהצפון והכל. מה רציתי לעשות פה? כן, קודם כל זה לא קורס בשקל, תן לי לתקן אותך, זה הרבה יותר מקורס בשקל. יש שם הרבה מאוד קורסים בשווי עשרות אלפי שקלים ביחד, שאנשים מקבלים אותם בשקל אחד בלבד. אני ממש אנסה עכשיו להעלות את זה, גם להראות את זה לאנשים, אבל לדבר רונן. אתה לא מפחד שהם פשוט ייקחו את כל הקורסים בשקל ופרסמו אותם בחינם, ואז אף אחד לא יקנה כלום פעם? כאילו יש לך סך הכל לקוחות מסוים שיכולים לקנות אותם בסוף. אז עכשיו כולם יעשו את ההזדמנות. טכנית, אבל זה יכול להיות גם בכל דבר. בנטפליקס גם יכול להיות, מישהו לא יעשה מנוי לנטפליקס, ואז ישלח את כל החברים שלו. מה שכן, שהתכנים שיש, וזה מה שעונה לשאלה שלך כרגע, אתה יכול לרשום, כן, אם אתה רוצה להעלות את זה, אני אעלה את זה. כן, אני אנסה ממש להראות את זה, להכיר את זה לקהל, ראשית. מה זה האתר הזה? זה האתר שלך, לא? כן. אוקיי, אז זה אתר חדש. אני זוכר אותו שונה. הוא עלה שונה לגמרי. כן, כולם יודעים אותו שונה. אוקיי. איך, אז למה לא דברתם? אוקיי, בואו נדבר על אתר חדש. זה חדש, זה חדש. פתחתי את האקדמיה, שזה אקדמיית המיליון הראשון, שמלמדת אנשים איך לעשות את המיליון הראשון שלהם באינטרנט. את ה... נתקעתי.
בכל מקרה, שלמד אנשים איך להרוויח את המיליון הראשון שלהם באינטרנט. האקדמיה, מי שמלמד את התכנים, זה גם אני, ועוד מיליונרים מאומתים ברחבי העולם, שמלמדים אנשים את השיטות הספציפיות שלהם, איך להרוויח כסף באינטרנט. כאן אתה יכול לראות שיש כל מיני קורסים, אם אתה גולל אתה יכול לראות שיש שם עוד כל מיני קורסים, אתה יכול לראות את זה למעלה. או למשוך, או לראות את זה למעלה. בתוך נוגע, אם תלך לקריפטו, תחזור אחורה. אוקיי, אני אלך לקריפטו. אם תלך לקריפטו, אני לא מומחה גדול בקריפטו. אוקיי. אבל יש מישהו אחר, ומי יש מישהו אחר שהשם שלו זה שם מונית, אתה יכול לראות עליו. ואתה רואה שזה מרצה שהוא מומחה בקריפטו, אחד האנשים המקצועיים ביותר שאני מכיר לגבי קריפטו, והבאתי אותו להיות מרצה באתר. המטרה של האקדמיה המיליון הראשון זה ללכת את כל התחומים להרוויח כסף באינטרנט, וזה מה שאנחנו עושים. מעניין. אז תכל'ס זה הולך לי כזה, אתה יודע, מצלצל לי בראש, זה סטיילנד רוטייט כזה, אתה מבין? כאילו האסלרס אוניברסיטי כזה, שהוא הביא מומחים כאלה. אתה עושה משהו בסגנון הזה לדעתך? אני חושב שזה, שאתה יכול להבין איפה זה אותו דבר, אולי במועדון המיליון הראשון, ואני אסביר עוד מעט למה. בכל מקרה כאן זה יותר כמו אקדמיה שאנשים גם יכולים לעלות אליהם קורסים. רגע, זה שונה כאילו? זה שני דברים שונים. לצורך הדוגמה, יש לך, לצורך הדוגמה, יש לך, אתה נגיד מומחה בתחום מסוים, להרוויח כסף באינטרנט, איך הוא קופץ זה נכון? לא, אני מתכוון סתם מישהו, גם אתה, ואתה בטוח, ואתה מומחה בהרבה דברים, אני מתכוון מומחה ב... מישהו מומחה בעולם. אז בזה לא, אבל בזה לא. לא, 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 לא. אני בטוח שכן, אני לא יודע את זה. אני בא שומע אותך, וזה לא תפוגע מסתם. לא, לא, אני מתכוון על כל בן אדם בעולם שמומחה בתחום מסוים להרוויח כסף באינטרנט, יכול להגיע ולהגיש בקשה אלינו להצטרף לצוות המרצים שלנו, אנחנו בודקים אותו, בודקים את התכנים שלו, בודקים את הרווחים שלו, ובמידת הצורך אנחנו מעלים את הקורס שלו לאתר, וככה אנחנו יוצרים מקום שבו מיליונרים מאומתים ברחבי העולם שמרוויחים כסף באינטרנט מלמדים אנשים שבאים ללמוד, כמובן איך להרוויח את המיליון הראשון שלהם. רגע, והם מקבלים על זה עמלה כאילו. הם מקבלים על זה עמלה, כן. אז אם זה עולה שקל, איזה עמלה הם מקבלים? אז זהו, זה מה שמוביל אותנו עכשיו לשאלה השנייה שלנו. אם אתה רוצה, אתה יכול להיכנס לאתר הראשי? רגע. לחץ עליהם למעלה. רגע. כי אתה לאתר הראשי תקטין או שתשאיר גדול? אה, בסדר, אתה יכול להשאיר. כשתלחץ למעלה על הכפתור מהמיליון תלחץ למעלה. איפה? למעלה, איפה שהיית קודם, צד שמאל למעלה. הנה המועדון, אחי. תן לי רק, זהו, זה המחיר הרגיל, דקה, אני אביא לך את המחיר של השקל. תעשה גוגל מועדון המיליון הראשון בשקל אחד ובאפש. זה לא המחיר הרגיל, זה רק... כאילו רק מי שנכנס דרך הפרסום. זה רק מי שנכנס דרך האינסטגרם שלי בחור, זה משהו שלא כל אחד מקבל. כאילו נכנס כל זה. רגע, לא. חזור. תלחץ על שקל. תחפש אתר. תלחץ למעלה על התוצאה המדויקת. הכחול. כן. מה שתהיה איתנו. זהו, ש... אולי הם עכשיו... מי שמגיע לזה, זה מי שמגיע לזה דרך האינסטגרם שלי. אני אכנס לאינסטגרם. אכנס לאינסטגרם, ואז נלחץ על הקישור הבאיו. מצליח. מאיר נסינגר. בדוק, בדוק. שלום, הנה מאיר. שלום, שלום. נכון. תמיד קשה למצוא את זה, אחי, זה לא כל אחד מקבל. נכון. הנה מועדון המיליון. אי ספיישל, אוקיי, אנחנו בספיישל, אנחנו מיוחדים. עכשיו, המועדון כאן אם אתה... תשאני רגע. אם אתה גולל טיפה למטה, אתה יכול לראות כאן כל הקורסים שאתה מקבל. וואלה. עכשיו ראה למטה יותר, ראה למטה. יורד למטה. אתה רואה מה אתה מקבל במועדון. נכון. וכמו שאתה רואה, זה, אתה יודע, מהמרצים. כן, שוב אני שם. בסופו של דבר זה בשקל אחד בלבד. ושוב שאלת אותי על מה הסיבה ואני אסביר. יש שם כל כך הרבה תכנים. יחד עם קהילה שבה למעשה, אני מאמין שכל מי שמצטרף למועדון המיליון הראשון בשקל אחד בלבד ירצה אחר כך להצטרף לתשלום קבוע. אוקיי. מועדון המיליון הראשון לפני המלחמה נמכר בתשלום קבוע. זה לשבוע. בדיוק, זה לשבוע. זה לשבוע. ואדם מקבל כאן ניסיון, יכול להצטרף. יפה מאוד. ואני מאמין שאחרי כל התכנים שהבן אדם מקבל וכל התכנים נפתחים לו ברגע הראשון, אחרי שהבן אדם נמצא כאן בפנים, הוא יישאר בפנים והוא יחליט להעריך את המנוי שלו ולהישאר וללמוד. מבחינת סטטיסטיקה, לפי מה שראית עד עכשיו, אתה ראית שאנשים נשארים כביכול ואולי כן משלמים, כי הם יכולים הרי לראות את כל הסרטונים, להקליט אותם ולהיעלם. נכון, אבל אני מאמין שהקהילה שהם מקבלים שם, שהם לא יכולים להישאר בכל הבונוסים הנוספים שהם מקבלים, יגרום לאנשים להרוויח, ומי שרוצה, יגרום להם כמובן להרוויח כסף, ואז באמצעות זה להישאר. מי שרוצה אחר כך להישאר, שישאר ונהנה מהקהילה הכי טובה בישראל להרוויח כסף באינטרנט, ומי שלא רוצה להישאר, לא חייב להישאר. אז נגיד עכשיו אני מצטרף אחי, פאקינג שמתי את השקל שלי, סבבה,
מה ההטבות שאני מרוויח? אני מקבל פה נטוורקינג, מה אני מקבל פה? במועדון המיליון הראשון אתה מקבל קודם כל את כל הקורסים שלנו ואת כל הקורסים שיצאו בעתיד. אוקיי. שזה כרגע מעל 10 קורסים, והולכים לצאת עוד הרבה מאוד קורסים. הכל כלול כאילו בשביל. הכל כלול בפנים. שקורסים שאם אתה רוצה לצאת לכל אחד מהם, זה 10,000 שקלים לקורס. לכל הקורסים ביחד, סליחה. עכשיו, בנוסף יש לנו את הקהילה, יש את הקהילה של מועדון המיליון הראשון, שזה קהילה בה אני נמצא באופן קבוע, ובה המרצים נמצאים, ובה התלמידים נמצאים, ולמעשה שם עוזרים ביחד אחד לשני ומשתפים רווחים. אם אני אכנס אותך לקהילה, אתה תראה בן אדם מעלה שהוא הרוויח 20,000 דולר, ועוד בן אדם מעלה מלך ומראה את הרכישה הראשונה שלו שהוא הרוויח 2 דולר. כלומר, אנשים מקצועיים, תלמידים, מלמדים גם תלמידים אחרים. זה מין נטוורקינג להיות במקום הנכון. כמו שדיברנו קודם, שסביבה מנצחת זה אחד הדברים החשובים להצלחה, וזה מה שאני מגיע לאנשים במועדון המיליון הראשון. מעניין מאוד, אחי. והקהילה הזאת זה דרך הוואטסאפ או דיסקורד? הקהילה הזו היא דרך הדיסקורד, וכן, אדם כאילו עובר אימות שהוא באמת קנה, שבאמת המנוי שלו פעיל, ואז הוא נכנס. מעניין מאוד, אחי. אגב, אתה יכול להיכנס לראות איך המועדון נראה, אם תעלה למעלה? הורדנו את זה. בתכלס, כאילו עוד עכשיו יש משהו במועדון היזמים קצת. אוקיי. כי יש לך קהילה. תיכנס, תשנה את השפה לעברית, פשוט זה גם בחו"ל. או, שיש. זה גם בחו"ל. או תוסיף מקף HE, או שתלך, תשנה... והקורסים גם באנגלית. תלחץ על שש. תלחץ על השלוש שקלים למעלה. זה מעניין, המחשב שלך באנגלית? יכול להיות. כן, זה לפי המחשב שלך. אולי משהו שאתה צריך לתקן, אחי, אני לא יודע, כי אין לך הרבה לקוחות נראה לי באנגלית, או שיש לך. לא, אבל זה לפי השפה של המחשב שלך. לא, הנה, הנה, זה סדר. הנה, עכשיו סידור. זה לפי השפה של המחשב. אוקיי, בכל מקרה, תלחץ על מועדון המיליון? למעלה? תלחץ על התחברות? אוקיי. אוקיי, אתה במועדון עכשיו. או, שיש! כן. יאללה, משה. עכשיו אתה במועדון, ככה זה נראה. אוקיי, ככה? חשיפה. ככה המועדון נראה מבפנים. אוקיי. קודם כל אתה רואה כאן את הקורסים, אתה יכול לגלול ולראות את זה. סודות השיווק של מאיר ביסינגר. כן. מעניין מאוד. אתה יכול לגלול עוד, יש לך שם את כל הקורסים כאן יש לך. הילה אבדול גיימינג, אני מת. מי זה אבדול גיימינג? אני מכיר את אלקטרוולף, הוא צופה שלי. איפה אתה רואה את הדברים האלה? זה כמה מנויים כרגע פעילים בקהילה, אתה רואה שיש 83 מנויים. מעניין, הוא צופה שלי, אחי, הוא גם עורך שלי מסתבר, כן? מעניין מאוד, אחי. מסתבר שעורך שלך. יפה, עכשיו אתה יורד למטה, עוד טיפה למטה. כן. כאילו למטה בזה. יש לך את כאן בונוסים שאתה מקבל. כן. אתה רואה, יש לך כאן כניסה לקהילה, יש לך שיתוף פעולה. מה זה שיתוף פעולה הזה? שיתוף פעולה זה מאפשר לאנשים, שאגב זה יהיה ממש מעניין לכם בלי קשר לפודקאסט, אולי גם לפודקאסט, שאתה יכול, אחרי שהצטרפת למועדון, אתה יכול להגיע ולצרף אנשים למועדון או לאחד מהקורסים ולקבל לנצח את התשלום שהם מקבלים. יש לך אפשר. כן. הם מנפיל את זה בלנצח, כלומר, לצורך הדוגמה, אנשים צופים בנו כרגע בפודקאסט, הם ילחצו על הלינק שהוספת מתחת הסרטון, הם יכולים להצטרף. כמובן, בשקל אחד בלבד. נכון. ואם הם בוחרים להישאר במועדון, אתה תקבל אחוזים מהסכום שהם, במידה והם החליטו, אחר כך להישאר במועדון. מעניין מאוד. אז זה מה שיכול להיות רלוונטי. מעניין מאוד, זה. אפשר להרוויח מזה כסף. לגמרי. אז זה המועדון, אתה יכול להיכנס ממש לגלול... רגע, אפשר לדבר אחוזים כמה קבלים? מה, עכשיו? מתחיל לעסוק בזה כל חיי. כן. מה שתלמידים מקבלים זה 20%. אוקיי, אז 20% על כל בן אדם שמביא, נכון. מעניין מאוד. עכשיו אתה מביא אותו בחינם, והוא במידה והוא משתדרג, אנחנו זוכרים את המשתמש הזה שהגיע דרכך, ויש לך ממש דשבורד שאתה רואה את כל הפרטים, כמה קליקים הבאת, מאיפה הקליק הגיע. עכשיו סתם שאלה מטומטמת ממש, אבל תן לי לשאול אותה. נגיד סתם, אני עכשיו מביא את סם, סבבה, בשביל שקל אחד. אני מרוויח 0.2 שקל סך הכל? לא, זה כאילו נחשב פה. לא, אתה לא מרוויח. אוקיי, אוקיי. רציתי לבדוק. כן, אבל תראה שהבאת אבל. אבל תראה שהבאת. הבנתי, אוקיי. אז, אוקיי. טכנית כן, אתה כן מקבל 20% מהשקל, כן. מעניין מאוד, אחי. זה כאילו ישירות פה מתחבר לפרטים. זה מתחבר למערכת, כן. כאילו, סתם אני תכף לא, כי זה לא סכום שחשבתי עליו, אבל... רגע. אתה כן. טוב, תכלס כן. כן, גדל. וואו, אוקיי, מעניין. עכשיו אתה יכול לגלול למעלה? גולל למעלה. הקהילה שלנו, זה שם, זה... למדת טיפה? כשאתה מתחבר יש לך עוד הרבה אופציות, כן? כי כרגע לא מקובר, כרגע אתה רק צופה. נכון. אני מאפשר לאנשים את האופציה שפתרנו, שבן אדם לפני שהוא קונה,
מגיע ויכול לראות את כל הקורסים לפני שהוא קונה. זה טוב, זה טוב. אבל אתה יכול לומר, כנס דרך אחורה, או לאחד מהקורסים תכנס אליהם, לא משנה את זה. יוטיוב, יוטיוב. אז זה נכנס ואז הוא רואה את זה נראה. נעשה יוטיוב, כי סמואל ביקש. יוטיוב. אתה רואה כאן את כל הפרקים שמלמדים את זה. מה אתה אומר? גם שאתה לא יכול לראות, כן, לא קנית, אבל אנחנו מאפשרים לכל בן אדם להגיע ולהיכנס במה שנקרא לראות את מה שהוא הולך לקבל. יאללה, נסה. אם אתה מצליח, אחי... תשמע, אני עוזר לך, אבל סתם אני צוחק, אני לא אנסה לפרוץ. לא, תנסה. לא, לא, לא אנסה עכשיו, זה ממש דפוק. עכשיו לא בבן, תחתוך את זה אם אתה מצליח. לא, לא, זה ממש דפוק, לא, לא, לא. אבל בגדול אתה אומר לי שיש לך פה משהו, הרבה מאוד קורסים. אתה רוצה להבין יער? אני מצודר בטרור. הוא יפה לכל השאלה. אלא נדידות. בעצם משהו גם ככה עושה, הנושא של האפילייט, ספציפית לפודקאסט, זה נורא מעניין. אפשרי בהחלט. בבקשה, דני, אל תדאג, אל תדאג. אתה יכול להיכנס, אני אראה איך זה עובד, אם מעניין אותך, עכשיו עד שהוא יחזור. אוקיי. זה מנף הראשי. אוקיי. עד להטבות? עד להטבות, אוקיי, אנחנו יורדים עד להטבות. אוי, אוי, אוי. כנס לשיתוף פעולה? שיתוף פעולה עם מאיר פיזיקה. כאן, כן. אוקיי, אני רואה קודם כל שני אנשים שמחבקים אותך פה, ליד הבריכה המפורסמת, אוקיי, מה הייתי... אוקיי. ועד זה עובד, אני משם, מקבל לי. כל אחד יכול לעשות את כל מי שבמועדון. מעניין מאוד. וכן? מעניין מאוד, אחי, אז נתנו אחי סקופ, הצצה אחי, לאנשים שרוצים להיות במועדון, אחי. קוסאמה, עזוב ההתנגשות, אחי. רונן, תביא גם נייר נוסף, אבל אני אגיד דבר כזה. קודם כל, אפשר למצוא את כל הלינקים למטה בתיאור, בנוגע למועדון עצמו. אני רוצה אבל לעבור לנושאים יותר פתוחים, ואולי עם זה נסיים, אחי, עוד מעט, כן? יאללה. אני אומר, יש לכם חברות משותפות אבל, שאתם רוצים לשתף משהו בסגנון, זה סתם מישהו יגיד, המעניין. תכנס, ראיתי אותך בדובאי, ראיתי אותך בארץ. אני זוכר ש... אתה זוכר את היום שבו היית במלון ברמדה, בנתניה, ואז עשינו יום כיף כביכול באותו יום. כן, ואז, וואי, היה לי סיפור עם המלון הזה. מה, באמת? לא, אם אני יכול לדבר על האקסיט וזה. דבר, כן. על מה, אז מאיר, בתקופה הזאת, היה לו כבר את הטסלה, אבל הוא לא יכל לנהוג, אני לא יודע. נכון, נכון, מה שקרה כשפגשתי את סם, זה היה שקניתי את הטסלה לפני שהיה לי רישיון. וואלה. נכון. איזה גיל? בגיל 17, סליחה, תחילת 17. איך אתה עכשיו? אני עכשיו בן 20. 20. מספר יפה. אני 20. כן. בקיצור, קניתי את הטסלה, קניתי את הטסלה לפני שהיה לי רישיון, ואז לא נהגתי מן הסתם, אזרח שומר חוק. ואז אני קניתי... תעשו אותי גם לא הגיע לי רישיון, כן? אבל בהתחלה לא נהגתי. בהתחלה שלא היה לי רישיון לא נהגתי, ואז היה לי נהג, ואז הלכתי עם הנהג שלי לפגוש את סם. ואז סם, נו, נהג עם הטסלה, הוא יצאה. רציתי להתנסות קצת, לראות. אז כן. אחי, זה רק שטסלה היה חדש פה. כן, כן. היה פעמיים. היה פעם אחת גם שבאת אל הבית שלי. שם היה לי רישיון. זהו, לא, לא, לא. היה גם פעם אחת שגם באת אליי לבית שלי כשהייתי גם עם ההורים ואספת אותי עם הנהג שלך ועשית לי סיבוב באזור לאיזה 10 דקות נראה לי. כן, יכול להיות. אבל כן, היה לי נהג... קניתי את הטסלה לפני שהיה לי רישיון. אוקיי. ואז לקחתי נהג כדי לנהוג בה. אוקיי. כדי שאני אוכל, אתה יודע, להתנהל. לאחר מכן התחלתי טיפה לפגשש, תפסו אותי גם נוהג בלי. לא. עשו את זה כתבה. עשו את זה כתבה. עשו איזה כתבה? והחירו לי את הרכב. מה אתה עושה? היה לך גם את העניין הזה בבאר שבע נראה לי או באילת? היה גם, זה היה מפגר, אבל היה לי בחו"ל. סיימתי 7 חודשי שלילה. איך? היה לי 7 חודשי שלילה. עכשיו? עכשיו. וואלה. כן. חשוב לשמור על החוק. כן, כמו סרטון. אבל היה בפוש, הם העלו את זה. כאן הסנסיגרם שלהם, אבל זה ממש מזמן. ממש מזמן. אבל הם העלו את זה, הם העלו, כן. פוש אייל אולי נעשה למצוא. יש שם איך לא תמצא את זה. אה? אתה מחובר עם וואטסאפ לב למחשב? כן. אהבתי את התמונה, אחי. מה, אני אעשה? לא אמר לי שום דבר. קודם כל אני מבסוט, אחי, מה שקורה? אתה יודע, אנשים אומרים מה יקרה עם זה? אחי, אני תמיד מבסוט. אוקיי. הכל טוב. אוקיי. עכשיו, לגבי זה ספציפית, אני העליתי את הסטורי הזה בדיוק ל3 שניות בסטורי, ואז אמרתי לא. מי שלקחתי לו מסך, שלח להם, אחר כך הם העלו את זה. ושאלו אותי מה התגובה שלך, ואני היה כדאי אחי עם השוטרים, עם המשטרה, מחתימים אותי על זה, ואני כדאי... אלק, אתה אמרתי לי שזה יהיה... כן, הם חתמו לי, אני אמרתי לך, אתה אומר, נהגת בלי רישיון, ואתה אמר להם, אין תגובה.
כן, חזה להתמודד עם זה. מה? יאללה, סבבה. תשמע, אבל אהבתי את התמונה, אני אהבתי את הגוד. זה תמונה, זה תמונה אותנטית, אחי, זה ברגע שקראו לי. לא שרדו את הטסלה בתהליך? לא שרדו את הטסלה בתהליך, זה כשקראו לי. לבנתי. יצאו לשאול לך גם בעיות עם העניין הזה של הזרקות אבנים על הטסלה. מה זרקות אבנים? היה לי פעם אחת שכן, פעם אחת... אני זוכר בסוף אמרת כזה, תקשיבו חבר'ה, לא מתאים. איפה זה היה? ביתר הבית שלי. אה, ביתר, אה, בישראל. בישראל, זה היה לפני הרבה זמן, אבל כשהייתי גר בירושלים. מעניין מאוד, אחי. תשמע, איזה עוד דברים מעניינים אתה רוצה לדבר עליהם, אחי, לפני שאנחנו מסיימים? הוא רצה לפתוח משהו. רצית לפתוח משהו? לא, אז אמרתי... היה אקסט שלך. לא, אז היה לנו יום כיף כזה. אה, גם היינו, עברנו אצל גם מאור, ככה קפצנו אליו. אקסיט אחת מהאקסיט. לא זוכר. סבא. ואיזה מהם? כן. אוי. תשמע, יש לנו אנשים משותפים שאנחנו מכירים שהם גם כאלה. כן, יש. שהם גם כאילו... את לא, זה לא שלא עבדתי כי הייתי איתה כל היום, זה כי... אתה כאילו הסגת את העניין. יש בחורות שמטמטמות לך את המוח. לא, כי תקשיב. שלא הייתי איתה כל היום. תקשיב, יש לי סיבה. אחי, נראה לי שאני אקריא את העבודה שלי בשביל הבורה, אבל זה היה יותר... מין כאב ראש. הרבה מאוד תשומת לב. נשמע כמו סיוט אחד עדיין, אחי. למה עשית את זה לעצמך? כן, לגמרי, אחי, לגמרי. הסקס היה טוב. הסקס השני היה טוב. הוא לא יחסוך. לחלוטין. לא, אני רוצה לדעת, הוא היה טוב. לא היה טוב, הסקס. חצי שנה הוא היה כאבי ראש, הסקס היה מאוד טוב. הסקס היה, משהו משאיר אותך, אחי. או שאתה ממש הזה הייתי בלי. או אתה מזוכיסט, או שהכל בסדר, ואפשר היה לסבול. תשמע, מה זה לסבול, אחי? עבדתי, כן, בוא, זה לא שלא עבדתי. לא, אבל עבדת לך את המוח. כן, כן, לגמרי. יש כאלה ששואבות אנרגיה. יש, אתה יודע, יש בחורות ששואבות אנרגיה, ויש בחורות ש... שרק יקדמו את הגבר שלהם קדימה יותר, ואני חושב אני יודע שהבחירה החשובה ביותר לגבר זה הבחורה שבוחר לידו, ולכן אני חושב שקודם כל לפני הכל גבר צריך לדעת לקרוא את האישה הנכונה לידו. לגמרי, נכון. אישה לידך זה באיזשהו אופן, זה כל כך הרבה דברים שזה מה שגורם לך להיות בתור גבר להיות הרבה יותר טוב. זה באיזשהו אופן גם הסטטוס שלך, זה גם האנרגיה שלך, זה פשוט... בלי אישה טובה אני חושב שאתה גם לא תפעל יותר טוב, אז כאילו... צריך לבחור את האישה הנכונה, זו ההחלטה הכי חשובה בחיים, זה מי שנמצאת לידך בסופו של דבר. וכן, העולם שלנו קצת, אתה יודע, הבחורות רודפות אחרי כסף היום וכל המסביב הזה. אתה אומר שהיא איתה כזאתי? כן. כי תשמע, אתה, בוא נהיה אמיתיים אחי, אתה מי פאקינג פיסינגר אחי, יש לך את ההצלחה שלך. הרבה מאוד אנשים אחי היו רוצים להיות במקום שלך, אתה יודע, אתה מצליח בגיל צעיר וכל מיני כאלה, אז אני אומר, איך אתה באמת גם... ממה שהבנת עכשיו, מבדיל גם מהגולדיגריות האלה, אתה מבין מה אני אומר? כן, לחלוטין. קודם כל עשיתי לעצמי מין מה שקבעתי לעצמי, שאני לא יוצא עם בחורות שמכירות את האינסטגרם שלי. אשכרה, וואו. מדובר על זה יותר קל. ואז הבעיה, הגעתי למסקנה שאין לנו בחורות בישראל שלא מכירות אותי, אז נדפקתי. גם אתה ככה. לא מתמודד. כן, נכון, מדובר לא. לא יוצא עם נורגיות. אה, טוב, תכלס. נכון. נכון. ביוגיות שלא מכירות אותי זה מורכב קצת. נכון. מה שכן, לגבי גולדיגריות, מה שאמרת קודם, אני מאמין שבחורה שנמשכת לכסף,
זה בחורה שהיא לא נאמנה מטבעה. ברור שלא. כי הוא אוהב את מה שאתה אני אגיד לכם אבל רגע ככה. כי זה בחורה שהיא מבינה שהיא לצורך לדוגמה בחורה יפה, שיכולה לקחת מישהו או עם כסף או בלי כסף, אז היא מעדיפה כסף. אוקיי, נניח שזו הסיטואציה, בחורה יפה, היא אומרת, אוקיי, יכול להיות שגברים עם כסף או בלי כסף רוצים אותי, אבל בואו נלך לבחור את הגבר עם כסף. ממילא זה בחורה לא נאמנה, ביום שיהיה מישהו עם יותר כסף ממך או שלא בהכרח כסף או משהו אחר, גם יכולה ללכת אליו. בחורות שהן נמשכות לכסף לכשעצמו, זה בחורות שהן לא נאמנות. אני אגיד לכם מה, לפי דעתי העניין של כסף, מן הסתם בלמצוא בחורה, זה לא מה שאמור להפריע, ולהפך, כאילו, הקטע הוא בכסף, לפי איך שאני רואה אותו. למה? אחד מהסיבות שאני כביכול רוצה מאוד להתעשר ולהיות בן אדם מאוד מבוסס. אחד מהסיבות האלה זה שזה בעצם נותן לך, קודם כל, לעזבו את הזמן הפנוי לחפש בחורות נכונות, זה יותר נותן לך את האופציה להיות במקומות הנכונים והיותר טובים והיותר רחבים כדי למצוא מישהי. אחר כך כשאתה בעצם הגעת לבחורה מסוימת שאתה כזה מחבב אותה, היא מחבבת אותך, פה השלב של הכסף די מסתיים, פה זה כבר תלוי בך כמה אתה משאיר אותה בעזרת האופי שלך. כלומר, הכסף הביא אותך למקום, לאישה. למקום כמו מה? אם הכסף, רגע, אתה בטוח שאתה רוצה להיות לצורך הלימה, בוא נניח על זוגיות לחיים, אתה בטוח שאתה רוצה זוגיות עם מישהי, שהסיבה שהגעת אליה זה רק בגלל כסף? תראה, אם הגעתי אליה בגלל שהיה לי זמן פנוי והרבה כסף להגיע למקום הזה... מה היה למקום הזה? מה זה? נגיד מסיבה מאוד איכותית, שבה אני בעצם הזמנתי שולחן, ממש טוב. אוקיי, אני מבין אותו, אני מבין אותו, זה כמו שאנחנו דיברנו על הקפה, אתה זוכר שאמרנו, אנחנו נשים את עצמנו במקומות טובים, אז הוא מדבר על זה, נגיד סתם להיות במלונות. מקומות טובים זה מסיבה? תראה, אתה רוצה להכיר, אתה רוצה להכיר, אתה פסת לא טוב, נכון? נכון, זה לא מאוד טוב. אני אדבר איתך אחרת, הגעת למסעדה מאוד מאוד, עזוב. מי בא למסעדה? נניח, הגעת למסעדה מאוד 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 יוקרתית, הגעת אליה בזכות הכסף שיש לך, תחשוב אם המלצרית שם. פתאום המלצרית גם יכולה להיות המלצרית בקיוסק דני. אבל לא היית יכול להיות גם שם ולא יכול להיות גם שם. אבל כן היית יכול להיות בכל מסעדה אחרת. אבל תחשוב על זה שמבחינת, זה כמו לפגוע בהצלחה ובמזל. ככל שאתה יותר מנסה לפגוע, אתה יותר מוצא. זה משהו סטטיסטי כללי. אז זה מה שהכסף נותן לך, יותר זמן לנסות לפגוע ולמצוא את האישה. אתה מבין? כשאתה מדבר על זמן זה שונה. כסף זה זמן, אחי. לא, אני מכוון, אם אתה אומר יש לי כסף כדי שיהיה לי זמן להכיר בחורה, אולי איכשהו... היום אין לי זמן לבחורות. כשאתה אומר לי שאני רוצה להגיע למקום מסוים שרק בחורות, שרק עם כסף אני יכול להגיע לשם, בוא נניח שרק שצורך לדוגמה מסיבה מאוד יוקרתית. נניח, הגעת לשם בזכות כסף, האם אתה רוצה להכיר בחורה שנמצאת במסיבה הזאת? האם זה מה שאתה יכול לבחורה? האם זה משנה המקום שגם הבחורה הגיעה לשם עם כסף? אז אני אדייק עם עניין המסיבה, אני יותר רוצה כאילו להתכוון לכיוון של הזמן. עכשיו למשל במצב שלי כיום, יש לי מן הסתם את הזמן הפנוי שלי פופ ושם בשבוע, אבל זה בגלל שאני לא מרשה לעצמי להרבה יותר זמן חופשי, כי אני רוצה, כי אני עדיין בגריינד, אתה מבין? ברגע שיש לי יותר כסף ואני יכול להיות הרבה יותר בטוח ולשים עכשיו את הכסף והנכסים שיביאו לי יותר, ואז פסיבי ופה ושם וזה, ואני יכול לדעת שהזמן שלי כרגע יותר שווה בשביל שאני אמצא אולי בחורה, כי וואלה אני מתקרב להגיד שצריך להתחתן. אז כאילו, תשמע, זה עוזר לך למצוא את הבחורה אולי. אבל אפשר להסתכל על זה ככה, אתה יכול למצוא אותה מחר, סתם דוגמא, אתה עכשיו נגיד סתם יצאת לפאקינג קניות, וראית מישהי ממש יפה, חמודה, ואתה חושב על זה שעם האופי שלי, בגלל שאני עדיין מנסה בגריינד לעלות והכל, יהיה לי פחות זמן אליה. בסוף יקרו דברים מסוימים שזה יגרום לריבים, ואז גם פרידות, אתה מבין? הכסף הוא, זה פאקטור ענקי, אחי. זה נושא מאוד מעניין, כי אני אענה לך על זה בכן ולא, כי אם אתה מצליח למצוא בחורה שאיתך בגריינד הזה, כמו שאתה קורא לזה, מההתחלה, מהיום הראשון, אין משהו יותר טוב מזה. לגמרי, זה. שאיתך מהיום הראשון. הכי כן. אין שום דבר יותר טוב מזה, והיא תעזור לך להתקדם הרבה יותר מהר גם למטרות שלך, אם היא אישה טובה. אבל שתדע, וזה מניסיון עבר, אם אני מערב ביזנס ואת הפלז'ר, לא הולך. לי זה אישית נדפק כמה פעמים ואני לא אוהב את זה, ולכן אני החלטתי לפעמים הבאות, שאת האישה שלי, אני לא מקשר. לא, אז אין שאלה, דיברנו על זה קודם. אני, שום מקום שיצאתי איתה או שהייתי איתה בזוגיות או בקשר או בכל דבר כזה או אחר,
לא העליתי אותה. כן, דיברנו על זה מאחורי הדיונים. זה בלי קשר. אני רוצה להעלות שתי שאלות קצרות כזה מהקהל. אני ממש להגיד לך, זה מה שאמרת, אבל שכחתי. וזה היה משהו. זכר, תגיד. זה הספיץ' טוב. תעשו את המיליון השני קודם, וזה יהיה הרבה. אוקיי. צריך עוד משפט. תן לנו איזה משהו ל... אני מנסה לראות פשוט דברים מעניינים, לא דברים שדיברנו עליהם. בוא נסתכל בינתיים, סבבה כמה הסכם נכוני. אוקיי, יש אחד טרולי ויש אחד רציני. אני אקח את הטרולי ראשון. יאללה, טרולי. אוקיי, נדב שלאבי אומר כמה עלה לו להזכיר כמה מכוניות בצנח פרטי ליום אחד וידפוק 70 תמונות בדובאי כדי לחרטט. מה יש לך להגיד על זה? כן. להזכיר רכב בדובאי עולה בין 5,000, תלוי איזה רכב, 5,000-7,000 שקל רכבי יוקרה, אני מתכוון מהטופ, רכבי ספורט. נניח ובן אדם אומר שכל הרכבים מוזכרים, אולי שכרתי בין 10-15 רכבים בדובאי עליהם. בסדר. רק זה בין אולי 100,000 שקל רכבים. אני מתכוון, אני נהנה מזה, אני נהנה מלצאת, אני לוקח רכב, חבר שלוקח רכב, ואנחנו יוצאים ליום, אתה יודע, יציאה מהעבודה. אני מעלה את זה, כי אני מעלה את זה לרשת, כי זה החיים שאנחנו יוצאים מהעבודה ואנחנו מעלים את זה. אז לחלוטין. אין רע בזה. תשמע, בתור... יש בזה משהו, בא? אנשים מסתכלים... תלוי איזה, יש את הג'י-וואגן ויש את ה... תשמע, הזכרתי בעבר למבורגיני עם גן נפתח, אחד בלי נפתח וג'י-קלאס. אני אגיד לך מה, אני אישית, תשמע, זה פשוט עניין של כיף וחוויה. אתה מגיע לאזור הזה בדובאי, אתה מגיע לדובאי, אתה לא יכול שלא להיות ברכב כזה. בתכלס אפשר להבין, לקנות עכשיו רכב כזה בשביל לנסוע בו בדובאי כשאתה גם צריך... בדובאי אין לך מה לנסוע, בדובאי אין לך מה לנסוע. אני הייתי בגרמניה והייתי שם עם רכב 4 ימים, וזה היה בלי הגבלת מהירות. כן, ברור. וזה מטורף, בדובאי יש לך מצלמות בכל מקום, אתה לא באמת נהנה מהרכב. היה לי חודש אחד, היה לי רכב בדובאי. אוקיי. חודש אחד, בסחירות של חודש. הכנסות שלי היו 22,000 שקל, רק הכנסות. למה? זה ממש חשוב. אז מצלמה, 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 תח. אין היגיון להיות עם רכב בדובאי, בפרט שדובאי עיר מאוד קטנה. זה לא עיר כזאת גדולה. רק פה מדבר שלי. אבל כשאתה מגיע ואני יוצא עם חבר... כשאתה מגיע ואני יוצא עם חברים, ואנחנו לוקחים רכב, אני לא לוקח רכב, הוא לא לוקח רכב, אני לא רואה בזה משהו רע, אני אגיד לך משהו רע. כי הרבה מאוד אנשים רושמים כזה, תקשיב, אתה עושה על זה סרטונים, אז אתה כאילו סקם, אז כאילו אתה לא באמת... לא אמרתי שזה רכב שלי. אחרי הכל זה משכורת. אני כן אגיד לך, אותם אנשים שמגיבים לי על השכירות רכב בדובאי, וכו' וכו' וכו', בדרך כלל, המחיר של רכב שאני לוקח ליום, זה המשכורת החודשית שלהם. הם גם לא מבינים את זה, אחי, זה היה מה חשוב לשקר. אני אפילו לא אמרתי, אהלן חברים, הנה הרכב החדש שלי בדובאי. אני אפילו לא העליתי משהו שקרי. אפילו לא אמרתי, הנה קניתי את הרכב הזה, ופועל זה שכירות של יום והחזרתי אותו. אני חושב שזה מצוין. זה שמישהו מצלם אותי במקרה כשהוא לידי, כשאני נוסע בלמבורגיני ביחד עם כמה חברים שלקחנו רכבים כדי, אתה יודע, לעשות יום כיף כזה, זה סבבה לגמרי. אז למה אני אומר, היה חשוב לדבר על זה. אתה רצית להוסיף משהו? לא. אוקיי. דיברת, לא הבנתי. לא, אחי, אני מת. אני אוהב אותך. תודה. מאיזה אותה הכי נדלת? אוקיי. או, שאלה טובה. כי אני מתלבס, בתכלס, תשמע, האוטו החלומות שלי זה ג'י קלאס. אז זה משתנה בין מה שהיה, זה השתנה, זה היה GLC. GLC? לא, אני אגיד לך מה, היה לי פעם את החלום ריינג' רובר, שכביכול אולי לנד רובר, זה לא כזה משנה, אבל תשמע, ג'י קלאס הכי מנצח. אני לא אוהב את הרכב הזה, אני לא אוהב אותו. אני לא אוהב. קודם כל אני יותר אוהב את הרכבי ספורט נמוכים. ותשמע, כשאומר מה הרכב שהכי נהנית לנהוג בו, אם היית שואל אותי איזה רכב אני הייתי קונה. אוקיי, אז שש שאלות. מה הרכב הקרוב שאני אקנה? כן. לא, מה זה הקרוב? כן. אתה שיהיה אפשר. אתה יודע, אתה יכול גם לעלות ברמות, כאילו, אני אגיד לך מה. אני לא אקנה רק את האוטו הבא שלי כג'י קלאס, אני מן הסתם מכוון לשם, אבל בדרך אני אגיע לטסלה. נראה לי, זה לא כזה מטורף, אבל נראה לי מזרטי גרנד קבריו. אתה עם מזרטי. כי מזרטי גרנד קבריו ספציפית. אני לא מכיר את הדגם, אולי זה משהו סופר מיוחד. הוא לא סופר מיוחד, יש לי מזרטי רכבים יותר מיוחדים ממנו. אבל זה כאילו הרכב החלום. אני לא יודע אם הרכב החלום. אני... כן, כנראה. ממתי היית? רגע, זה זה אתה אומר? לא מזמן עשיתי בו לפני ש... לא, דווקא, קבריו. איך מבטאים? גרנד קבריו. גרנד. עם גג נפתח. קבריו. אוקיי. קבריו אין הקבריולט? וואו, ממש הפרק. כן. קבריו. תבדוק. בדובאי או בארץ? בדובאי או בארץ. בדובאי אתה רוצה לקנות או בארץ אתה רוצה לקנות? בדובאי. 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 אז אתה בעצם אומר שאתה כאילו הולך לחיות בדובאי כל החיים.
כזה. זה, אני לא בטוח. אז צריך לחשוב באיזה מנהלות. כן, זה לא הרכב הכי טוב, זה כנראה... זה כן רכב מטורף, הוא כאילו מנוע של פרארי, הוא שתי מקומות, אבל שתי מקומות מאחורה, אבל כן הייתי אומר חלומות, מבחינת חלומות, תראה, אני מאמין גם שאתה צריך לנהוג איך בחלומות שלך כדי להתאים אותו. ברור, ברור, אתה לא יכול עכשיו להשאיר אותו בגראז' ולספור כל כך. כן, אז לא מזמן, זה היה כבר האחרון שנהגתי בו בדובאי, אז מזרתי גרן קבריו, אולי חלומות מזרתי MC20, אתה יכול גם להריץ. מעניין, MC20, תבדוק. אולי חלומות אף לא נהגתי, ובעזרת השם אני אסתיר אותה בדובאי בקרוב. MC20, בוא נראה. וואו, זה טוב. יפה. אז זה אולי מבחינה חיצונית. מה, זה מסכים קצת מקלרן? לא מקלרן. מבחינה חיצונית, אז כן. יש לי סיפור אישי עם מזרטי גם. אני יצאתי מהלימודים באיזה גיל 10, וראיתי רכב יפה. אוקיי. מזרטי. ועמדתי לידו חצי שעה כשהגיע הבעלים. ואמרתי, יאללה, בוא נלך אליו, אחי, אתה יודע, בשביל לא משהו מסוים, כן? אמרתי לו, שאלתי אותו, האם הרכב שלך? והיה כזה עם חליפה וזה, אתה יודע, יש עסקים. מחוץ זה מפורד, כזה. והוא צחק, עשה לי לא, גנבתי את זה, ונכנס לרכב. בצחוק כאילו. ומאז חברות לי, אולי מאז רציתי לעשות כסף. כאילו, מאז חברות לי הרכב הזה בזיכרון, ולכן כאילו... או שהוא גנב אנשים. לא, הוא צחק, גנבתי את זה. לא, הוא גונב אנשים. לא, אני גונב אנשים. לא, אני מתכוון, אני מתכוון לצחוק, אם אני מישהו עם רכב יפה, אם מישהו מגיע אליי. סתם להטריד אותו. כן, סתם כהתחלה מצחיקה, אתה מבין? אז זה... לאמיר חצרוני יש שאלה, אחי. הוא שאל, הוא שלח לי הודעה, אמר לי, מה קורה עם הלימודים של מאיר פיסינגר והתיכון שלו? איך הוא אוהב, איך הוא אוהב. איך הוא אוהב, הולכת ללימודים. לך לתואר, לך לאוניברסיטה. פרשתי מהלימודים בגיל 16. הבנתי, אנחנו דיברנו על זה גם, אז אני דיברתי על זה. עמיר חצרוני, אני חושב... פרופסור. כן. זה לא מה חשוב. פעם הוא דיבר איתי, אבל אני לא... הוא דיבר איתך. כן, או שהוא העלה לי סרטון, אבל לא זוכר מה זה היה. אתה חושב הוא אוהב אותך לדעתך? הוא נוהג על ISL. זה לא מה שצריך מעניין אותי. טוב, אנחנו ממש עוד דקה מסיימים. יאללה. תעשה לי סגיר מגניב. אוקיי. ודבר אחרון, כמה כסף יש לך בבנק? יואב שמש שואל. כמה כסף יש לך בבנק? אני אשאר בשביל השאלה הזאת. אני לא חושב באמת לחשוף כמה כסף יש לי בבנק. אני כן יכול להגיד לך שיש דיבור גדול על האם להשאיר כסף בעובר ושב, לא להשאיר כסף בעובר ושב וכו'. יש דרך שאני מאוד מאמין בה, וזה גם, זה בערך דרך הגמרא אומרת את זה, שבן אדם צריך לחלק את הכסף שלו לשלוש. שליש לשים בקרקע, שזה נדל"ן, כבר קניתי דירה בארץ. יפה. כן. שליש לשים בעסקים, ושליש לשמור בצד. ויום כלשהו שיהיה לך. מה שלא יהיה. יום גשום כבר סוף עונה, התגעגעתי כבר שנה. אבל אני חושב סבא, ואני חושב שאני מזה לסיים, אחי, היה לי כיף, היה לי תענוג. אני חושב שעשינו פה פרק מטורף, אחי. קצת נחשפנו לדבר... מה בולשיט? לא, אמרתי קולשיט. אה, אז לא אמרתי קולשיט, אחי, מה? תמיד נסתם. לא, אבל אני אגיד דבר כזה, אני חושב שגם הוצאנו ממך, אחי, דברים שאתה יודע, פחות דיברת עליהם, והיה טוב, אחי. מאמין שהיה טוב. שמחתי להיות כאן, אחי, איזה כיף. ממש. יאללה, זה סיימנו, משה פבריקן, מאיר פיסינגר, יצא, תודה רבה, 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 ת